ערב טוב לכולם. אני שמח להגיע כאן לראשון לציון. פעם ראשונה שאני מדבר בעיר הזאת. אתמול היינו בחולון, והיה לנו גם כן ערב מאוד מענה שם, המון אנשים, היה מלא לגמרי, גם היום ברוך השם. חשבתי אולי לדבר קצת היום, אלא אם כן יש לכם נושא אחר שאתם מעדיפים, על עניינים של דרך ארץ ותרבות דיבור. דבר שיש בו בעיה חמורה מאוד היום, אפילו בקרב אלו שנקראים דתיים או חרדים, רואים שתרבות הדיבור בארץ הידרדרה לשפל שלא היה מעולם כדוגמתו. חוסר סבלנות, חוסר סובלנות, זלזול, השפלות, ניבולי פה. ממש רצח בדם קר, רוצחים אחד את השני בלשון. חז"ל משייכים את הנחש לעבירה של לשון הרע. למה דווקא נחש מתקשר עם לשון הרע? מה הקשר בין נחש ללשון הרע? התשובה, מה התועלת שלך כשאתה מקיש בן אדם? הנחש, הוא אוכל את הבן אדם? הוא לא אוכל אותו. יוצא מן האדמה, עוקץ אותו ובורח, או שנכנס חזרה, יכול להרוג אותו. מה הוא הרוויח מזה? שום דבר. כל חיה אחרת יש לה מטרה בזה שהיא מתקיפה. אבל הנחש, סתם להנאתו, בא, מקיש, והולך. אותו דבר בא ללשון הרע. שולח חץ, ככה בא, מקיש את האדם, סתם, חסר תועלת בכלל. לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא. רוצח אותו בדם קר, כותב עליו דברים באינטרנט, ממציא עליו עלילות, שזה כבר מוציא שם רע. הורס לו את החיים. האדם ההוא יושב אבל וחפוי ראש חודשים בבית בגללו, ואותו אחד שכתב או שאמר, הוא בכלל חי באיזה מין דמיון שבכלל, זה היה, מה זה, מה יש בזה? הוא לא מבין את ההשלכות של זה. החפץ חיים בא אליו איזה אחד, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לעשות תיקון ללשון הרע שדיברתי. לקח אותו החפץ חיים עם איזה כרית על הגג של הבניין, אמר לו, תקה, תקה בקרית. אז הוא עיקה ועיקה, והנוצות התחילו להתפזר לכל עבר. ואמר לו החפץ חיים, אתה רוצה לתקן את הלשון הרע, תאסוף את כל הנוצות חזרה לקרית, ואז הכל יתוקן. ההוא אמר לו, זה בלתי אפשרי. אומר לו, בוודאי, בלתי אפשרי לתקן לשון הרע. בלתי אפשרי, אין שום דרך לתקן את הלשון הרע. זה מסוג העבירות שבן אדם עשה אותם, אין שום מציאות לתקן את זה. מעוות לא יוכל לתקון. אפשר לבקש מחילה מאותו אחד, אבל לתקן את הנזק אי אפשר. כמו רצח. אפשר להחזיר אדם לחיים? אפילו המשפחה תמחל. יגידו לך בסדר, הבנים, הבנות, האלמנה, מוכלים לך בלב שלם, בסדר, הנה בוא שב איתנו, נעשה לך קוסטי, לוחצים לך את היד, מחבקים אותך. מחול, מחול, מחול. אפשר לתקן את הנזק? אי אפשר לתקן את הנזק. יש דברים, אפשר לתקן את הנזק. הקדוש ברוך הוא לוקח אותך איפה שאתה נמצא, מעלה אותך, שם אותך חזרה לפני החטא כביכול. זה נקרא מין רוורס כזה, rewind. מחזיר אותך וזה מתוקן העניין. אבל יש דברים, מעוות לא יוכל לתקון. זהו, כמו ששוברים שמשה. אפשר להדביק אותה עכשיו, אלפי רסיסים, אפשר להדביק אותם. לא כל דבר אפשר לתקן. באמת במציאות של היום יש נקודה שחייבים לחדד אותה. כתוב שאחאב היה מלך רשע מאוד. בזמנו היה עבודה זרה, היו הרבה עבירות נעשות, והוא והחיילים שלו היו רחוקים מאוד מלהיות צדיקים. אבל מה, כשהיו יוצאים למלחמה היו מנצחים. ולעומת זאת דוד המלך, שהיה פי מיליארד יותר צדיק ממנו,
היה קדוש עליון בעל רוח הקודש, כל מי שקורא תהילים מיד מבין שזה לא נשמה רגילה שהתגלגלה כאן לעולם. אמר, רואים מיד, זה לא בן אדם רגיל. יש כאלה שמיד מבינים, זה יותר מלאך מאשר בן אדם. אז דוד וצבאו לא תמיד הצליחו כמו הרשעים האלו. למה? אחדות, היה ביניהם אחדות. אני תמיד אומר, המזל הכי גדול שלנו, הרי אנחנו אומרים, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, מה אומרים בהגדה של פסח? והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אבל באמת, באמת, מי שמציל אותנו בדרך הטבע מידם, זה הערבים עצמם. כי אם היה יום אחד אחדות בין הערבים בעולם, מאז בריאת העולם ועד היום, יום אחד של אחדות, לא היה אחד מאיתנו נשאר. זה כל מה שצריך, שהערבים יפסיקו להרוג אחד את השני ולסנוע אחד את השני וללחם אחד בשני. יום אחד יאסוף סקת אש, יגידו מוסטפה, אחמד, מסרוד, בואו כולכם, תלחצו רגע יד, 24 שעות תשכחו מהחילוקי דעות ביניכם, סוני, שי, זה, אל-קאידה, דאש, רגע תעצרו כולם, כולנו מוסלמים, בואו נעשה צעדה לארץ ישראל. 1.8 מיליארד ערבים יבואו לך לכיוון הארץ עם דגלים של שלום, ככה בהסוואה, שפיס, ככה יביאו את CNN וה-BBC, כל האנטישמים המושחתים האלו, יבואו ויגידו, הנה רבותיי הערבים, איך אומרים, היהפוך קושי אורו ואנמר חברבורותיו, שואל הנביא, הנה הערבים ליום אחד עשו הצגה. באו במטווה של שלום, כמו שערפת הנוכל היה מממן, כותב ביום צ'קים לטרוריסטים, בלילה בא מקבל פרס נובל לשלום עם התמימים הישראלים שנפלו בפח. כל טיפש ברחוב ידע שזה הצגה, רק הפוליטיקאים הגנרלים הגאונים שהיו לנו, כולם היו שוטים, שוטים זה מחמאה בשבילם, לשבת עם הרב מרצחים הזה ולחשוב שאפשר לעשות איתו שלום. אחרי שכל מפעל חייו היה מושתת על רצח. הבנתם? אפשר שיקרה כזה דבר? אז מה יצא פה בסוף? האם היו עושים אלה אחמדים והמוסטפות, עושים ביניהם שלום, רגע אחד, יום אחד נגמר היה, לא היו צריכים להשקיע, איראן, מרגלים, טרוריסטים, כל יום וכל הלילה הם יושבים ומשקיעים מיליארדים ונלחמים במחנות אימונים. מה אתה צריך את כל זה, טיפש? תעשו רגע אחד אחדות, נגמר הסיפור. אי אפשר היה להציל אותנו, הקדוש ברוך הוא היה צריך לשנות את כל סדרי העולם. ממש, זה היה כמו יציאת מצרים. כדי להציל אותנו מכזה מצב שבאים 1.8 מיליארד ערבים בצעדה עליהם, מה נעשה? יתחיל לראות עליהם? מה יעשו החיילים? כל אחד יתקשר למפקד היותר גדול. איציק מתקשר למשה. משה, המפקד משה, כן. יש כאן איזה עננה, אני לא יודע מה הולך פה, אני רואה משהו מתקרב. מה זה? מסתכלים ככה, אומרים... וואה, זה בעיה רצינית. טוב, מתקשרים, מגיעים לרמטכ"ל, שר הביטחון, מגיעים לראש הממשלה, הוא כרגיל, הפודל של אובמה, מתקשר לאובמה, אובי, תציל את המצב. אובמה, אני מבקש להבליג. כרגיל, כל הבלופר הידוע מראש. להבליג, שלא יהיה עיריות. נו בסדר, מה נבליג? הם עכשיו נכנסים לתוך הארץ, מה? הם תכף יקחו את כל הטנקים, את כל המטוסים, ייכנסו לבסיסים, מה? ישבו באיילון, יעשו פיקניקים, יוציאו חומוס. מה נעשה? זה הסוף שלנו ב-24 שעות. רק מה? כשבו אנחנו מסכסך ביניהם כל הזמן. מסכסך ביניהם. יש שאלה, אם מותר לסכסך בין יהודי שיוצא עם גויה? לסכסך ביניהם. מה הכוונה לסכסך ביניהם? להמציא סתם סיפורים. הוא אמר עלייך שאת ככה, וזה איך את הולכת עם כזה בחור. כן? אני גמרתי איתו. ואז הוא שומע, הוא כועס. אני היה לי מקרה כזה. הייתה איזו תמימה באמריקה. היא הייתה בעברה איזה מסתבל, לא יודע, משהו מפורסמת ביופי שלה. הייתה נשואה למנכ״ל וסטינגהאוס, חברה גרמנית של מכונות ומקררים. קיצור, בעלה היה לו איזה 5,000 עובדים תחתיו בחברה שלו.
יום אחד התגרשה, הוא נתן לה הרבה כסף, והיא נשארה בודדה. בודדה עם הרבה כסף. אז היא מחפשת לה מישהו להתחתן, הלכה הביאה לי איזה גוי איטלקי. מביאה אותו לשיעור, כאילו זה הרבי מלובביץ'. הביאה לי אותו, וזה, שם כיפה, פתאום אני מדבר איתו שתי דקות, אני רואה, זה בכלל גוי. אז אני אומר לו, מה העניין? הוא אומר, כן, אנחנו חושבים על למסד את הקשר בינינו. התחלתי לספר לו עליה הסיפורים, עלי בבא וארבעים השודדים. מהר באותו לילה הוא בעט בה, ואחרי שבוע היא שלחה לי אימייל, לא מאחל האויבים שלכם כזה אימייל. אבל מה, המשימה הושגה. עוד יהודי ניצל מנישואי תערובת. היא חושבת שעשינו לרעתה. היא לא מבינה שמצילים אותה מאין סוף איסורים. כל יום שבת ישראל תחיה עם גוי, יש לך חורבן יותר גדול מזה? כמות נישואי התערובת בארצות הברית ובאירופה הגיעו לכמה, בואו נראה אם אתם מעודכנים, מלפני שבועיים. 70%. לפני 10 שנים היה 70%. עלה ל-80. עוד מעט יעלה ל-90 לצערנו, ובסוף יהיה כולם, ונגמר הסיפור שלנו. אז באמת היום, במחשבה, צו השעה שיעלו כל היהודים לארץ ישראל, למרות המלחמות, למרות הטרור, למרות הערבים, למרות הפרנסה הקשה, למרות כל מה שהולך וכל הבלגן והקליטה הקשה, כדאי להביא אותם לפה. למה? הסיכויים פה שהם יתבוללו עם הגויים יותר קטנים. גם פה יש התבוללות, אבל לא מגיעים ל-80%, אולי 10-20%, אבל שם זה ממש כבר כמעט כולם. נורא והיום. נורא והיום. אז אמרנו, אומרים לנחש, מה התועלת יש לך בזה? אומר, מה התועלת יש לבעל לשון הרע? שגם הולך הורג בן אדם בלשון שלו, אפילו לא מרוויח מזה כלום. מילא, שני בעלי חנויות, קטני אמונה, אף אחד לא מאמין בהשם, סתם שם כיפה על הראש, עושה בושות. אז אחד ראה שהשני פותח חנות ממול, התחיל לרוץ לרבנים, בא לזה, בא לזה, תוציאו נגדו מכתב, מה הולך פה וכו', הוא גוזל לי את הפרנסה. היה מעשה אחד כזה עם החזון איש. בא אחד לחזון איש, אני יודע, לפני 40-50 שנה, הוא בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, תראה, זה יורד לחיי, פותח לי מימון סופרמרקט. כל הפרנסה שלי תלך, וגם המקום שלו יהיה יותר יפה, מה יישאר לי? אומר לו החזון איש, אני מבקש ממך, תלך ותציע לו עזרה. הוא אומר, מה? כבוד הרב, אני בא לפקוט לך על עתידי, אתה אומר לי, איך לעזור לאויב שלי? אומר לו, בכלל לא אויב שלך. הוא יהודי שרוצה להתפרנס. תלך, תציע לו עזרה, תשאל אותו אם יש לו ספקים, אם הוא צריך טלפונים, אם הוא צריך עזרה, אם הוא רוצה בהשאלה קצת, ככה מוצרים קצת, כדי להתחיל. אז הוא אומר לחזון איש, מה הפשט פה? מה הולך פה? אמר לו החזון איש, רק טיפש חושב שהפרנסה באה מהעסק. יהודי אמיתי, יהודי, בן של הקדוש ברוך הוא, אוי לבושה ואוי לחלימה ליהודי ששם כיפה על הראש ועוד מעיז בחוצפתו לגדל זקן ופאות בכלל, הקדיש את השאה ובסוף הוא חושב שבזכות העבודה הוא מתפרנס. איזה מין, סליחה על הביטוי, טיפשות ממדרגה ראשונה. הקדוש ברוך הוא צריך שאתה תיסע במונית כדי שיהיה לך מה לאכול או שתעבוד באיזה חנות אלקטרוניקה. כל מה שהשם רוצה זה שתפתח בו. איך להביא לך את הפרנסה? תעשה קצת השתדלות והוא ישלח לך. מה אתה דואג? מה אתה דואג? השם ישלח לך, רק תפתח בו. ככל שתפתח בו יותר, פחות תזיע. הוא משאיר לך קצת לעשות. אבל אם אתה חושב כוחי ורוצה מידי עשה לי את החיל הזה, אז אתה צריך לעשות הכל. וכיוון שכמעט כל האנשים היום בדור לא מאמינים בהשם, הם גיבורים בדיבורים, אבל במעשיים שזה מגיע למבחן התוצאה, פתאום הוא מתנהג כמו חיית טרף בג'ונגל. אם מישהו גזל לו איזה קליינט, כבר לכלוכים וכללות ואיומים ומאפיה וסכינים, מה הולך בו? מה זה עם כל הזקן הזה וכל הפונפונים והכל? מה קרה? אני אחתוך אותו, אני אדקור אותו. מה? אתה 7 שנים בעד תשובה, מה הולך פה? הרגע חזרת מאומן.
איפה האורות? איפה הקדושה שלמחורת אתה רוצה לדקור מישהו? מה הולך פה? פרנסה, כבוד הרב, בפרנסה אל תתעסק איתי. מה שונה פרנסה מדברים אחרים? מה, חיים לא צריך את השם? פרנסה צריך, אבל דברים אחרים לא? מה הולך פה? אלא מה? אין אמונה. אין אמונה. זו האמת, אין אמונה. אמונה, יש כאן בעיה. הרבה אנשים לפעמים יש להם רגעים בחיים שמגיעים קצת לאמונה. שאומר, אתה יודע מה? עזוב, אני לא נלחם, אני בוטח בהשם. הגיע לרגע של אמונה. אבל זה רק ליום יומיים, אחרי זה הוא חוזר לרמת אפס. זה דבר כמו שריר, צריך לעבוד עליו יום יום. אי אפשר יום לעבוד וחודש לנוח. לבנות אמונה צריך עבודה יומיומית. איך בן אדם יחשוב שמי שיכול לגזול ממנו את הפרנסה? החזון איש אמר לו לאותו אחד, לך תעזור לו. השם לא חסר לו דרכים לשלוח לך פרנסה. הוא יראה שהלכת ועזרת למתחרה שלך שפתח ממול, אף על פי שעשה דבר שלא כהוגן, כי זה לא יפה לפתוח חנות ממול למי שכבר יש, נכון, זה יורד לאומנות חברו, אבל אף על פי כן, אתה תהיה גיבור. תהיה גיבור, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. תתכנס, תגיד לו נעים מאוד, ברוך בו אכל השכונה. כל מה שתצטרך, תפנה אליי, אני בחפץ לב יעזור לך. תבוא ותגיד לו את זה, תראה איך הקדוש ברוך הוא יהיה גאה בך. אתה חושב שתפסיד מזה פרנסה? רק תרוויח. אולי חודש, חודשיים, שלושה קשים, כן? חייבים ניסיון, לראות עד כמה אתה רציני. אבל בסופו של דבר, בלונג רן, בתקופה, אתה תראה איך הכל בסופו של דבר מגיע לך בדיוק מה שמגיע לך ויותר. להפסיד מעולם, תזכרו, יש כמה יסודות ביהדות שאדם חייב כל הזמן לשנן. כמו שאחרי התפילה כולם יודעים לדקלם בלי לחשוב אמנם מה שהם אומרים, אבל מדקלמים. אלה 10 זכירות, 13 עיקרים של התורה הקדושה, הכל כן. אבל מה? יש דברים שלא פחות חשובים, צריכים כל יום לשנן אותם. ואחד היסודות שיהודי חייב כל יום לשנן, מהו? לעולם לא ייתכן שאדם יעשה את רצון השם ויקריב למען זה, מהנוחיות שלו, מההנאות שלו, מהכסף שלו, מהזמן שלו, יקדיש עבור מה שהשם ביקש ממנו לעשות, יתאמץ, יילחם כדי להילחם ביצרים שלו, ויעשה את רצון השם, ויפסיד? יפסיד בסוף? סנט אחד יכול להפסיד? איך ייתכן לחשוב כזה דבר? אין לך כופר יותר גדול מאחד שחושב שעל ידי זה שהוא יתחיל לשמור שבת הוא יפסיד כסף. או על ידי שהוא יפסיק לגנוב בביזנס הוא יפסיד כסף. או על ידי שהוא יפסיק ללכלך על המתחרים שלו הוא יפסיד כסף. עשו בארצות הברית סקר, הצמידו 100 סטודנטים ל-100 מיליארדרים. אמרו חודש ימים תהיה צמוד אליו, תראה מה הסוד שלו. 99 סטודנטים דיווחו שכל המיליארדרים הם כולם אותו דבר, כולם מפלצות, כולם נלחמים במתחרים, כולם יש להם מרגלים, כולם שותלים וירוסים, כולם מפיצים לכלוכים ולשון הרע על המתחרים, כולם בבתי משפט כל יום יומיים במלחמות, עורכי דין, ומה זה, אין להם רגע של יישוב הדעת. פתאום סטודנט אחד דיווח שהמיליארדר שלי הוא לא כמו שאתם מדווחים, שונה לגמרי. אומרים לו, מה מיוחד בו? אומר, שלב, נינוח, מדבר טוב על המתחרים שלו, לא נלחם באף אחד, לא היה כל החודש בבית משפט, בן אדם אחר לגמרי. אמרו, אנחנו רוצים אותו לרעיין, תביאו אותו. מה, אלה כולם אותו דבר, מה יש לרעיין אותם? תביא את אותו אחד, הביאו אותו, עשו איתו רעיון. שאלו אותו, אנחנו מתברר שאתה שונה מכל המיליארדרים, רוצים להבין למה. אז הוא אמר, בתחילה הלכתי בדרך אבי. אבי, שהקים את האימפריה, היה, מה היה? היה נלחם במתחרים, גם כן ריגולים, מרגלים, כל מיני דברים.
יום אחד נסעתי לביקור בארץ, בישראל. לקחו אותי לסיור בישיבת מיר בירושלים. נכנסתי לישיבה, ראיתי שם אלפי תלמידים במקום כזה קטן, ויש צוות קטן יחסית, לא יודע, 20-30 רבנים, זה לא היה הרבה, אלפי תלמידים, וכולם במקום כזה צפוף וקטן. שאלתי שם את הראש ישיבה, שהוא בכלל גם היה חולה במחלת הפרקינסון, רעידות ובעיות, שהוא גם ככה חצי נכה כבר, זו מחלה קשה. אז שאלתי אותו, איך אתם מסתדרים פה במקום כזה קטן? מה, אין פה מריבות, אין פה בעיות, התפרצויות, זעם, מה? איך כולם פה מסתדרים על חצי מטר, כל אחד פה? אז הוא ענה לי, כאן כל אחד עובד על הנקודה שבאת לעולם כדי לתת ולעזור לאחרים. שום דבר בשביל עצמך. אני פה משרת לאחרים. אני פה לעזור לאחרים. אני פה שום דבר לעצמי. אני באתי לתת, לא לקבל. ברגע שכולם כאן סוברים ככה, כולם סוברים ככה, אז ממילא כולנו מסתדרים. אז הוא אומר, הדברים של הרב שם השפיעו עליי מאוד. השפיעו עליי מאוד. ברגע שהוא אמר לי כזה דבר, אמרתי, אני גם אנסה את זה בחיים שלי. ומאז אתם רואים, לא רק שלא הפסדתי, גדלתי פי 10. והכל עובד והכל גודל, ואין לי שום עוגמת נפש ומלחמות. אפילו המתחרים שלי כבר התחילו לכבד אותי. גם הם הפסיקו ללכלך עליי. גם הם הפסיקו להילחם בי. זאת אומרת, הרווחתי מכל הכיוונים. מה רואים מכאן? שינוי אחד מהותי בהתנהגות של האדם משפיע לו על כל החיים. אז התחלנו לומר ככה, תראו, קודם כל בן אדם בן תורה, הוא צריך לעבוד על כמה יסודות. יסוד אחד, לעולם לא ייתכן שתעשה את רצון השם ותפסיד. רק מה? אם עכשיו תעשה את רצון השם, כרגע נראה שאתה מפסיד. סגרת פעם ראשונה את החנות בשבת, סגרת. נראה שעכשיו הפסדת $1,000, מה? חנות הייתה סגורה, הנה בקופה פחות $1,000, 2,000, לא יודע כמה. שבת הבאה גם נראה שאתה מפסיד, שבת אחרי גם נראה שאתה מפסיד. עולם כמנהגו נוהג, הקדוש ברוך הוא לא ישנה את כל העולם בשביל החנות שלך, כן? אבל הקדוש ברוך הוא לא מוגבל לחנות, יש הרבה דרכים אחרות. אפשר להרוויח כספים ממקומות אחרים, לא חייבים דווקא מפה להביא את הפרנסה. ממילא אתה רואה שבזמן מסוים, אחרי שנה, שנתיים, שלוש, הקדוש ברוך הוא כבר ימצא להחזיר לך, או שיביא קליינטים בימות השבוע, או שפתאום אבא של אשתך ייתן לך איזה צ'ק שמן, או שתגרד איזה חיש גד ופתאום תרוויח. יש כל מיני דרכים, לא חסר לקדוש ברוך הוא דרכים. דבר נוסף, כתוב דרך ארץ קדמה לתורה. כל פעם שהחילונים רואים איזה דבר גנאי אצל הדתיים והחרדים, משפט הראשון שיוצא להם מהפה, קודם כל תהיה בן אדם, אחרי זה תהיה דתי. על סמך מה הם מבססים את הטענה? על סמך המשפט הזה, דרך ארץ קדמה לתורה. מה פירוש המשפט דרך ארץ קדמה לתורה? מה זה דרך ארץ? מה זה דרך ארץ? האם מדובר על מימוסים? שומרים דרך ארץ קדמה לתורה, כוונה הייתה שלפני שהתורה ניתנה, כבר בעולם היה חוקים. היה דרך העולם, דרך ארץ. בכל מקום עשו לעצמם כבישים, מקומות, שווקים, צבא, מיסים וחוקים. חוקה, הייתה חוקה. הנה, אפילו בסדום ועמורה היו חוקים, חוקי סדום, אבל היה חוקים. כל מקום עשו חוקים. אי אפשר לנהל עולם ללא חוק ובית משפט ומשטרה. אי אפשר. זה דבר שמיד מתבקש. איך שאתה מקים עיר, דבר ראשון שאתה צריך לעשות שם זה משטרה. משטרה, מגן דוד אדום או הצלה, בית חולים, אלה הדברים שמתחילים איתם את העיר. הצלה, משטרה, בית משפט, לפני זה איך אפשר לעשות עיר בכלל? עכשיו שיש לך תשתית חוקתית, ואחרת איש הישר בעיניו יעשה מה?
איך כתוב בפרקי אבות? אלמלא מורה מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. אם לא היה לאזרח פחד מהממשלה ומהמלכות, הכוונה המשטרה, צבא וכו', כל השלטון, אחד היה בולע את השני חי. אני פעם אמרתי, תארו לכם שעכשיו יודיעו פה בחדשות שיש שביתה של יום אחד של המשטרה, הבתי משפט, כל המצלמות בכבישים כולם קבועות, אין שום חוק ל-24 שעות, כל מה שתעשה באותם 24 שעות אתה פטור מן הדין. יום אחד, שביתה. אבל זה לא סתם שביתה, זה שביתה שאין אף שוטר, אין אף שופט, אין כלום, אין מצלמות, לא מקבלים עדויות על מה שהיה באותו יום, רוצים להעניש את ראש הממשלה. החליטו שביתה כזאת, איש הישר בעיניו יעשה. מה אתם חושבים יקרה? אני אגיד לכם מה יקרה. העולם יחרב. כל העולם, לא רק המדינה. כל העולם יחרב. למה? למה כל העולם? אולי הרחקנו קצת. אולי המדינה תחרב, אבל למה כל העולם? כי אתם יודעים, כל העולם הרי זה תגובת שרשרת, דבר מוליך לדבר, כן? קודם כל, יש פה במדינה הזאת עשרות אם לא מאות אלפי גרושים ממורמרים, שרק אם הייתה להם את ההזדמנות לתלות את הגרושה שלהם או את הגרוש שלהם, מיד היו רצים ספרינט. אז עכשיו זו הזדמנות פז, היא לעולם לא תחזור. פתאום שמעת בחדשות, 75 אלף גרושות נמצאו ללא רוח חיים היום, לא עלינו. ו-20 אלף גרושים. גם לגרושות יש אחים, כן? ואתם יודעים, כל אחד מכיר מישהו, מגיעים בסוף למאפיה, זה קל. כל מקום תמצא איזה מישהו שיבצע את המשימה בשמחה, במיוחד שאין חוק. מה רע לו לקבל כסף? יתחילו להרוג אחד את השני. כל אחד שהבוס שלו פיטר אותו בביזיון, מיד ילך להתנקם בו. כל אחד שחייבים לו כסף, ינצל את ההזדמנות, ילך מהר קנה אקדח, יבוא, ייכנס לבית של זה שחייב לו כסף, או את הכסף, או שאני מפוצץ לך את הגולגולת. וככה יתחיל להיות מאומות, ובלגן, ודברים נשרפים, והמאפיונרים, הזדמנות בשבילם עכשיו חסל חשבונות עם כל אלה שעוד לא שחיכו להזדמנות, מיד עכשיו אין בעין לפחד, לא צריך להתחבא, מיד יוצאים צבאות לרחובות, יריות, שיקגו, אנשים מתחת למכוניות, הבורסה מתמוטטת. אחד אמר, אתם יודעים מה? הפסדתי את כל מה שיש לי, אני לא מעניין אותי, אני משחרר עכשיו פצצת אטום על איראן. מה יש לי להפסיד? במילא החיים נהרסו. אחד שעובד, אני יודע, במודיעין, לא יודע, יש לו גישה לקוד. טק, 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 שלח שלושה טילים, טהרן, אספהאן ושירז נמחקו. מה עושים האיראנים? מיד בלגן, פקיסטן גם נכנסים ללחץ, הם יורים, אלה יורים, אמריקה נכנסים, רוסיה בלחץ, נגמר העולם. זה מה שחז"ל אמרו. זה אמנם, אני ציירתי את זה בלשון ציורית, אבל חז"ל אמרו, ימלא מורה מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. אחד היה בולע את השני ברגע, כולם היו נבלעים. ככה היה בתקופת גוג ומגוג. מה יהיה בתקופת גוג ומגוג? תקראו בזכריה י"ד מה יהיה. שני שליש מהעולם ברגע נכחד. מדובר על 5 מיליארד איש. 5 מיליארד איש. מה תעשה עם 5 מיליארד גופות? איפה הם יהיו? איזה ריחות יהיה ברחובות? מה יקרה? איך הם ימותו? בכימי, באטומי, ברעידות אדמה, אש שתרד מן השמיים? רק השם יודע. איך מה יהיה? כל העולם יהיה, מה, נערות של דם יהיה, מה יהיה? יש 5 מיליארד איש בעולם? וגם אלה שישארו כבר, איזה חיים יישארו להם? השליש יישאר, כי על השליש הזה גם כן תהיה תקופת סינון. זכריה י"ד, תקראו בעצמכם שם את הנבואה, נבואה של סוף העולם. איך, מה הולך להיות בתקופת משיח? אז הקדוש ברוך הוא ייכנס לתמונה ויתחיל לעשות את כל מה שיעשה. יש לנו הרצאה ברחובות.
ביום שני, בעניין הזה של אחרית הימים, נבואות של סוף העולם, נשאיר את זה לשם. נחזור לעניין שלנו. כל בן אדם שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא צריך לדעת שלפני שנהיים צדיקים ושומרי מצוות, באמת קודם כל צריכים להיות בני אדם. צודקים בזה החילונים. צודקים. קודם כל צריך להיות בן אדם. איך בן אדם נהיה בן אדם? איך הוא נהיה בן אדם? הוא מתחיל לעבוד על המידות שלו מאלף עטף. כתוב שלפני שמלמדים תלמיד תורה, קודם כל מלמדים אותו מוסר, להכניס אותו לדרך הישר. איך אפשר ללמד אותו גמרות וחומש וזה, בזמן שהבן אדם הזה, השם ירחם, איך ההתנהגות שלו היא כרגע? אלא צריכים להתחיל ללמד אותו על גאווה, על כעס, על קנאה, על כל מיני דברים שקורים בעולם, כל מה שהולך מסביבו, להתחיל ללמד אותו איך להתמודד איתם. לקום בבוקר למשל. יש אנשים שהחיים שלהם לא מוצלחים מסיבה אחת. מה הסיבה? הם לא מתחילים את היום בזמן. בן אדם שלא מתחיל את היום בבוקר בזמן, כבר זה משליך לו על כל היום. שום דבר לא מתברך אצלו. אתה תראה, הכל בעבודה, בלימוד, בתפילות, הכל אצלו הולך כבד, היום כבר מתחיל מאוחר, שום דבר לא נכנס, לא מספיק שום דבר. צריך להתחיל את היום. אני מכיר איזה אחד חילוני שלא שומר כמעט אף מצווה, לא מסורתי, אבל הצליח מאוד באמריקה בעסקים. מה היה הסוד שלו? 7 בבוקר הוא כבר במשרד. זאת אומרת, הוא קם 5:30 כל בוקר. 7 בבוקר הוא כבר בתוך המשרד, מתכונן, ב9 מתחילים הטלפונים, הכל אצלו כמו, איך אומרים, מסודר, מצליח. למה? הוא משקיע ומתחיל את היום בזמן, יש לו כבר ברכה לכל היום. עכשיו זה אחד שהוא גם נוכל, מושחת, מידות נוראיות ואינו שומר מצוות. תאר לך שהיה לו מידות טובות והיה שומר מצוות והיה ישר, איזה הצלחה הייתה לו. למה? אני אספר לכם סיפור על הבן אדם הזה. הבן אדם הזה, אמנם הוא הצליח, הוא עבד ובאו לו כספים וכו', אבל אתם יודעים, יש לו מנה רוצה 200, חז"ל אמרו, יש לו 200 רוצה 400, הוא אוהב כסף, לא יסבע כסף, הוא רצה לגדול עוד ועוד ועוד, אז הוא לבא כסף מאיזה מישהו ולא שילם לו. בהתחלה הוא שילם לו, אחרי זה כרגיל, הפסיק, לא שילם לו. והוא מתחנן, תחזיר לי את הכסף, זה כל מה שחסכתי, תחזיר, אחרי כל זה, לא החזיר. יום אחד החליט לעלות לארץ. הגיע לאיזה מקום בארץ, לא רוצה להגיד באיזה עיר, סליחה, הלך קנה מפעל לאוכל, מפעל רציני לאוכל, בכל הכספים שגנב מאנשים. חשב, יהיה לי עכשיו הכנסה איזה 40,000 דולר בחודש, בישראל, לחיה כמו מלך, מה אני צריך לחיות באמריקה? לקח את אשתו והילדים, בא לפה, קנה מפעל. כל הכספים שגנב, לכאורה, הנה תראה, הרשע, השם מצליח את דרכו. אמרתי, אני עוקב אחריו עם עין פקוחה, לראות איפה תבוא המכה, כי אני יודע, צריך לשבחו, הכל מידה כנגד מידה. רק צריך סבלנות, צריך סבלנות, כי השם לא מיישם מיד את העונשים. יש לו, השם יש הרבה סבלנות. לא עברה שבוע אפילו, שבוע אחד. מה אני שומע? שהחברה, המפעל הזה שהוא קנה, באו לו מפיונרים לתוך העסק עם אקדחים, אמרו לו, יש לך שבוע ימים להתפנות מפה. תפנה את הכל, כל מה ששמת פה, הכל, המפעל הזה משועבד לנו. אומרים, הוא אומר להם, מה אתם מבלבלים? אני שילמתי הכל, הנה, תראו, צ'קים, הכל, שילמתי, קניתי את זה, זה שלי, זה רשום על שמי כבר. אומרים לו, אתה רוצה להתעסק איתנו? הבן אדם שמחר לך היה חייב לנו הרבה כסף, לא שילם, המפעל הזה משועבד לנו. עכשיו הוא לא שילם, אנחנו לקחנו את המפעל, מה אכפת לנו שהוא מחר את זה לך? לך אליו, שיחזיר לך את הכסף. אם אתה תוך שבוע לא יוצא מפה, אתה, אשתך, הילדים, כולכם מתים. מה עשה הגנב? כל מה שגנב ב-15 שנים הגיע לכאן, נמחק. מה עשה? חזר לאמריקה.
איזו עוגמת נפש לגנב. 15 שנה עלייה, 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 לאברסט, נופל חזרה לנקודת ההתחלה, הכל דמיונות ואשליה. ככה זה דרכם של הגנבים. סופו של דבר, פתאום אתה שומע, זה התמוטט, זה, הוא המלווה בריבית מתמוטט, הנוכל ההוא מתמוטט. סופו של דבר, אין לעולם ברכה בכספים הגנובים האלה. כמה סוחרי סמים גלגלו מיליונים ובסוף הם נשארים בלי כלום. כמה אנשים בניו יורק היה להם מכונות של פוקר, מרוויחים 60,000 דולר בשבוע ובסוף לא נשאר להם כלום. נשארו חסרי כל. איך אפשר להפסיד כאלה סכומים? התשובה, אין ברכה בכסף, אין לו קיום. אין לו, אין לו קיום. לפעמים, שאתה יש לך כסף כשר ויש לך כסף לא כשר, הכסף הלא כשר אוכל גם את הכסף הכשר. נמצא שזה גם עושה לך יותר נזק ממה שהיה קודם. לא רק שזה הכסף הלא כשר הולך, הוא לוקח יחד איתו את הכסף הכשר, זה מדבק, לקח אותו ביחד והלך הכל, גם הכסף הכשר הלך. יש שאלה בהלכה אם מותר לקבל מגנב צדקה. בא לך איזה גנב ידוע עכשיו. יש איזה גנב, הגנב הראשי בעיר, הוא נכנס לבית הכנסת באמצע היום, ששקט שם, בא לארון הקודש, כמה, הוא חושב שהוא בכותל עכשיו, עומד ככה מול הפרוכת ומתפלל. בינתיים הגבאי מנקה את המטבח, מטטה, אז הגבאי מסתכל ככה, אומר, מה הגנב הזה עושה בבית הכנסת? 14:00. אז הוא בא ככה, עמד מהצד של הקיר ומקשיב לו. אז הגנב אומר ככה, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, בלב נשבר ונתקה, תן לי בבקשה רוח הקודש. זה הגנב. הגבאי רותח מזעם, אומר, רוח הקודש אתה רוצה? תיחנק, מה רוח הקודש? גנב הכי גדול בתולדות העיר מבקש רוח הקודש. אבל הגבאי מחזיק את עצמו לא להתפרץ עליו. הוא אומר, ריבונו של עולם, כמה פעמים ביקשתי ממך רוח הקודש, למה אתה לא נעתר לי? הגבאי כבר לא יכול היה לסבול את זה, יצא לו ככה בהתקפה, רוח הקודש אתה רוצה, אה? אולי תבקש להיות בן אדם קודם כל, להפסיק להיות גנב? אז הוא אומר, לא, אני לא ידעתי שאתה פה. אומר לו, תגיד, עכשיו שכבר שמעתי שאתה מבקש רוח הקודש, אתה יכול להסביר לי מה האדם מתונף כמוך רוצה רוח הקודש? אז הוא אמר לו, אני אסביר לך, אל תיכעס, בוא, תירגע. הוא אומר לו, אני בא באמצע הלילה, נכנס לבית של אנשים, יש לי איתי סכין להגנה עצמית, אני תמיד רועד שלא יבוא לי איזה אחד בהתקפה ואני אצטרך לדקור אותו, אני אהפך לרוצח. עכשיו, עד עכשיו אני גנב, עם זה אני חי בסדר, התרגלתי. אבל אני כל הזמן דואג, בזמן שאני מחטט במגירות, פותח ארונות, אמצע הלילה, פתאום יקום עליי איזה בעל הבית עם סכין, יקפוץ עליי, פתאום ידלק האור, יסתער עליי, אללה הוא אכבר, ככה עם הסכין. אז אני דואג, אז אני אומר, ריבונו של עולם, תן לי רוח הקודש, איך שאני נכנס לדירה, אני ישר כמו רדאר, יודע איפה הוא מחביא את היהלומים. וככה אני הולך לשם, מוציא את היהלומים, וככה לא יש שפיכות דמים. אז אמר הגבאי, אומר, תראה מה זה בן אדם. הוא בא לבית הכנסת, משמע הוא מאמין בבורא עולם. פותח את ארון הקודש, מחבק את הספר תורה, ומתחיל להתפלל בלב נשבר ונתקה לפני ריבונו של עולם שייתן לו רוח הקודש. זאת אומרת, הוא מאמין בתפילה, מאמין בקנייה לפני ריבונו של עולם, מאמין שהכל בידי ריבונו של עולם. רק דבר אחד הוא לא מאמין, שאפשר לבקש מריבונו של עולם, תן לי כסף כשר להרוויח ביושר. הבנתם? זה כמו חכמי חלם. פעם אחת היה גשר בעיר, והיה חור בגשר, וכל המכוניות שבאות על הגשר נופלות למים. ישבו חכמי המועצה, אמרו, מה נעשה עכשיו? אמרו, בוא נקים בית חולים למטה, עם סירות קומנדו, עם צוות, עם רופאים. כל רגע נופלת מכונית, הולכים, מביאים את הבן אדם. אז איזה אחד אמר, תראו, אני אשאל אתכם שאלה, אולי יש רעיון יותר טוב, אולי נסגור את, אנחנו נשלם 1,000 דולר, נסגור את הבור בגשר,
במקום שיפלו מכוניות, מה משקיעים 100 מיליון דולר בשנה על הבית חולים הזה? בואו נסגור את החור והכל יהיה בסדר. כמו פה בארץ, פעם בשנה יש בעולם יום האיידס. יום למחלת האיידס, כבר המחלה הזאת היא כבר 34 שנים כבר. אז משנת 81 כמדומני היא התפרצה. וכבר מעל 100 מיליון איש נפגעו מזה. זה הרבה יותר, אנחנו לא יודעים את כל הסטטיסטיקות. אז כל שנה הם יושבים וחושבים מה לעשות השנה כדי למזער את הנזקים. אז הם מדברים על אמצעי מניעה ומה כשר ומה לא כשר ולחנך את הנוער, להגן על עצמם. אחד מחכמי חלם הרשעים האלה לא אמר בוא נתחיל ללמד את הילדים להיות בני אדם, לא בעלי חיים. להתחיל לשלוט ביצרים שלהם, בהורמונים שלהם, להתחיל ללמוד מוסר, לשמור על העיניים, להתלבש צנוע. בשנות ה-70 בארצות הברית, בית ספר פאבליק, משמע בית ספר חילוני, אמריקאי, היה בנים לחוד, בנות לחוד, עם חומת בטון ביניהם. הבנים נכנסים מרחוב אחד, הבנות מרחוב מקביל. אין גישה ביניהם. בית ספר של גויים חילוני. לפני 40 שנה. היום בית ספר של גויים חילוני, כל יום שאתה הולך ומצליח לחזור הביתה, צריך ברכת הגומל ו-70 פעם שהחיינו. שלא נתקרת ושלא שדדו אותך ושלא אנסו אותך שם. אתם יודעים מה הולך שם? גלאי מתכות. גלאי מתכות. אתה בא לבית ספר, שוטרים בודקים אותך, שאין לך סכינים, אתה עובר בגלאי, כמו שאתה נכנס לבית משפט, מוציא את הכל מהכיסים. בית ספר, ויש יהודים בעוונותיהם הרבים שולחים את הילדים שלהם עם ג'קסון, דה וויליאמס ולי, כל הסיריאל קילר למיניהם שעומדים בקרוב להתפרץ לעולם, איציק ויוסי ואבי יושבים ליד ג'קסון וויליאמס ולי ומוחמד ואחמד, יושבים כולם באותו כיתה, קבוצה של המוסלמים, קבוצה של הקפקזים, כמה סינים, שני קוריאנים, עוד איזה 4 ערבים שם, ולוקחים את הילדים היהודים האלה עם הנשמות הקדושות של הקדוש ברוך הוא ומשמידים אותם עוד לפני שבאו לעולם. אחר כך הם באים ואומרים, כבוד הרב, אנחנו צריכים להיפגש איתך דחוף. מה קרה? הבן שלי רוצה להתחתן עם קריסטין צ'אנג. אנחנו חייבים עזרה, אין לנו יום ואין לנו לילה. אני פעם הלכתי לבית של איזה אחד, אמרתי לו, אתה, יש לך כסף, מה אתה מתקמצן? תוציא את הילד שלך מפה, תכניס אותו לישיבה טובה, מה? לא, מה, זה נגד העקרונות שלי. אמרתי לו, אתה יודע מתי אתה תבין את הטעות שלך, שכבר יהיה מאוחר. הילד יגדל כגוי, ויהיה לו מנטליות של גויים, וממילא הוא לא ירגיש שום הבדל בינו לבין הגויים. כולנו שווים, דמוקרטיה, ארצות הברית, שוויון זכויות, כן, אתה יודע, תוכנים את כל השטויות האלו. ואז מה יקרה בסוף? הוא יביא לך איזה גויה, והנכדים שלך יהיו גויים, ואז תתעורר, אבל אז כבר יהיה מאוחר מדי, כי הוא כבר שבוי בתאווה. ובדיוק ככה היה. והיה עוד פעם אחת שהלכתי לבית של איזה ישראלי אשכנזי אחד, בן אדם טוב דווקא, חבל לי עליו ממש, אמרתי לו, למה אתה שולח את הילדים לפאבליק? תכניס אותם לישיבה, חבל, הלב כואב, מה אתה עושה? לא, כן, לא, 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 לא מצליח לשכנע אותו. יום אחד אני הולך, נכנס לסופרמרקט, פתאום אני רואה אחד מוכר לי, אני רק מנסה עכשיו לחשוב איפה אני מכיר אותו, אני רואה כל כך הרבה פרצופים, אני כבר מבולבל מי מאיפה ומה, כזה מבלבל, כן? אז אני אומר, זה אני מכיר, השאלה מאיפה, אני חושב, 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 לא מצליח להיזכר מאיפה. בינתיים זה אחד שעשיתי אצלו שיעורים בבית, אני מנסה לשכנע אותו, להוציא את הילדים, להכניס אותם לישיבה, אבל עברו המון שנים מאז. פתאום הוא בא אליי, זוכר אותי? אמרתי לו, כן, אבל תזכיר לי מאיפה. מה מאיפה? עשית אצלי שיעורים בבית. כן, נזכרתי, פתאום בא לי התמונה של הבית שלו. אומר לי, אני צריך ממך עזרה דחוף. פתאום התחיל לפקוט. באמצע הסופרמרקט, ליד אנשים, ככה התחיל לפקוט ככה וזה. אני אומר לו, מה קרה? אומר לי, הבן שלי מכור להירואין חזק מאוד.
כל יום שהוא חי זה נס. אתה תראה אותו, אתה תיבהל איך הוא נהיה. אז באתי לדבר, אומר לי, עשה לי טובה, אני יודע מה אתה רוצה להגיד. צדקת, צדקת. למה לא שמעתי לך? מה זה יעזור לי עכשיו? נכנס למקום כזה, מה אתה מצפה בחייך? אני לא יודע איך הבתי ספר החילונים פה בישראל, עד לאיזה שפל הם ידרדרו, אני לא יודע. אבל אני רואה מה הולך בעולם. אני רואה מה הולך בעולם. במקום כזה, בן אדם שמכניס את הילדים שלו, איך אחר כך הוא יכול לבוא בציפיות שיצא מהם איזה משהו מוצלח? איך? מה ילמדו אותו שם? השפן קיבל נזלת? כן לציפור? מה ילמדו אותו שם? להיות שמאלני, אוהב מחבלים, עוזר להם לשתות לנו את הדם, שיקחו לנו את הארץ יותר מהר? מה ילמדו אותו שם? להיות גיי? זה מאוד מכובד. למה אתה גזען ופרימיטיבי? מה זה? איך אתה מדבר נגד? זה מה שילמדו אותו שם. מי זה המורה שמלמד אותו שם? מי זה? זה אותו אחד שכותב באינטרנט את השטויות המתועבות האלה. הבנתם? יש מלחמה בעולם על חופש הדיבור. אתם מודעים למה שהולך? כל העולם, הנה עכשיו מצרפת, פיצצו את העיתון, חופש הדיבור. אצל מוסלמים אין כזה דבר חופש הביטוי. אין כזה דבר, מעולם לא היה ולעולם לא יהיה. במדינות הדמוקרטיות, שלדעתי, לעניות דעתי, אין לך יותר יפה נפש מהדמוקרטיות האלו, האירופאיות, הישראלים והאמריקאים וכו'. יפה נפש שאין דוגמתם. שם חופש הדיבור זה דבר, זה ערך עליון מבחינתם, זה 10 הדיברות. זה כמו לא תרצח, זה כמו שמור את יום השבת לאדם החרדי. מבחינתם חופש הדיבור מעל הכל. שכל אחד יגיד מה שבא לו, רוצה לקלל את אובמה ברחוב, יקלל את אובמה מול הטלוויזיה, אין שום כבוד, מה שאתה רוצה תגיד. חופש הביטוי. עוד משהו יש כזה דבר שנקרא שוויון זכויות. מה זה דמוקרטיה? חשבתם פעם איפה בא החוק הזה? מה אתם אומרים לגבי התורה? דמוקרטיה מתאים לחוקי התורה או שסותר את חוקי התורה? מה אתם אומרים? החוק הדמוקרטי שכל כך הרבה מקפידים עליו ארצות הברית וישראל, זה פוגע בדמוקרטיה, כל החלטה שמקבלים הבג"ץ מיד בא ומבטל. כל ההתנהלות הזאת הדמוקרטית היא רצון השם או נגד רצון השם? מה אתם אומרים? זה שיהיה לאנשים זכויות, השם רוצה שיהיה לאנשים זכויות. גם בתורה, אפילו לגויים שחיים בארץ יש זכויות. יש זכויות שיוצאים למלחמה, מציעים להם קודם כל שלום. אם נכנעים, לא נוגעים בהם, יש כל מיני גדרים בזה. זאת אומרת, כשאתה יכול לעשות סדר בעולם. גם בין הגויים יש רמות שונות, לא כולם זהים. יש את העובדי אלילים שאסור לרחם עליהם, אסור לחון אותם, לא תכונם כתוב. כל צורה של חיבה אליהם אסורה. צריך להשמיד את האלילים שלהם מכף רגל ועד ראש עם האפר שמלמטה. אבל לא את כל הגויים השם אמר להתייחס אליהם בתקיפות כמו אלה. יש אחרים שפשבחו אמר להם לא תתאב. לא תתאב מצרי, יש כל מיני דברים בתורה. אל תתגר בהם, אל תתחיל איתם מלחמה. רואים שהקב"ה אמר, לפעמים כן, לפעמים לא. אבל מה זה דמוקרטיה? בואו אני אסביר לכם מה זה דמוקרטיה. דמוקרטיה באופן כללי, כמובן שזה מסתעף. דמוקרטיה באופן כללי פירושו, הרוב קובע. יש עכשיו הצבעה, הרוב החליט בעד, אז הולכים בעד, הרוב החליט נגד, הולכים נגד. אז עושים בחירות, שמים, כל אחד שם נציג בממשלה, עושים הצבעות בממשלה, מה שהממשלה מחליטה, לפי רוב, ככה מחליטים. עכשיו אני אשאל לכם שאלה, חוק הזה, איפה ראינו כזה דבר בתורה? למה הדמוקרטיה זה חוק מסוכן? מי יכול להגיד לי למה? אני אגיד לכם, דמוקרטיה זה חוק מסוכן בגלל שרוב האנשים בעולם
מה הם, חכמים או טיפשים? רוב העולם הם אנשים עם בעל IQ גבוה, שכל חריף, אינטליגנציה, הרבה ידע, ביטוי ככה משכיל, שנון וכולי, או שרוב האנשים בעולם בורים ועמי ארצות, רוב העולם לא יודע קרוא וכתוב, פלאחים, עיקרים בין מקומות נידחים, כל מיני פושעים ועבריינים, מה שנקרא בלשון העם ארסים, אין להם מושג בכלום, לא מבינים, לא גמרו בית ספר. רוב העולם זה אנשים עם רמה, שופטים, דוקטורים גדולים, או שאנשים שבקושי מבינים איך כותבים את השם שלהם אפילו. מה רוב העולם הוא? רוב העולם זה בורים ועמי ארצות. תלך בארצות ערב, תראה, על כל 1,000 אחד נורמלי יודע קצת קרוא וכתוב, כל השאר אפילו לקרוא לא יודעים. מוחמד הנביא שלהם היה אנלפבית, ככה הם כותבים, לא יודע קרוא וכתוב. אם היה להם קצת שכל, לפחות את הבלוף הזה היו מתחילים יותר טוב. מה אתה כותב שלקחת אדם שלא יודע לקרוא ולכתוב והשם הפך אותו לנביא? איזה דאונגרייד, איזה בושה. לרדת ממשה רבנו הקדוש והגאון ומדוד המלך ומשלמה המלך וכל הגאונים והתנאים, לרדת לרמה של פלח בור ועם הארץ שלא יודע אפילו לקרוא? זה הנביא החדש של השם? מה קרה? שבחו שאתה לחיים? מה הולך פה? שכח עכשיו מה זה נביא? מה עם כל כללי הנבואה? כבר ביום הראשון, איך שרק התחילו את השטות הזאת, כבר הפילו את עצמם בפח. כמו הנוצרים. דף ראשון בברית החדשה, ברית. ברית עם השטן אולי, אבל איזה ברית? הדף הראשון הפילו את עצמם בפח. איך הקדוש ברוך הוא גלגל שכבר בתחילה של האסלאם ובתחילה של הנצרות כל אדם עם קצת שכל על הראש, קצת, מיד קולט שזה בלוף. מה הטעויות? באסלאם אמרתי לכם, מתחיל עם נביא שהוא בור ועם הארץ. זה כבר לא נתפס בשכל, לא מסתבר. ומה עם הנוצרים? מתארים לך עכשיו איך יושקה את כל השושלת שלו. כדי להראות שהוא מזרע דוד המלך. למה היה חשוב להם להתחיל את הברית החדשה שיושקה הוא נכד של דוד המלך? כי כתוב בתורה משיח בן דוד. אז המשיח חייב להיות מזרע דוד המלך. לכן הם צריכים להוכיח שיושקה הוא באמת מתייחס עד דוד. אז הם מתחילים, ישי הוליד את דוד, דוד הוליד את שלמה, מגיעים, בועז, עובד, כל אלו, ואז פתאום מתחילים לתת לך שמות. מאיפה הם הביאו את השמות האלה? ככה. פתאום אתה מסתכל, אתה רואה חצי מהשמות ברשימה שונים מהרשימה בספר אחר. יש להם שני ספרים. פה יש תיאור של הדורות, כאן יש תיאור של הדורות, מעל 22 טעויות. 22 טעויות. תאר לך שבתורה בספר בראשית כתוב אברהם הוליד את יצחק, יצחק הוליד את יעקב, יעקב הוליד את יוסף, יוסף הוליד את מנשה. פתאום עכשיו באים ספר דברים, אברהם הוליד את יצחק, יצחק הוליד את מנשה, מנשה הוליד את זרובבל, זרובבל הוליד את אידי אמין. מה עכשיו נעשה עם התורה? האם נוכל לצאת מהברוך הזה? אז כל היהדות התמוטט ברגע. איזה יהודי היה מבזבז דקה על התורה? אם היה כתוב במקום אחד ככה, במקום אחד ככה. אבל אצלם הם עוברים לסדר היום. כאילו לא קרה כלום. אז בסוף אתה שואל אותם, תגיד, מי הייתה אימא של יושקה? אומר לך מרי, מיריה, מריה. לא, אותה גברת בשינוי אדרת. אתה אומר לו, מי היה אבא שלו? פה הוא מתחיל כבר קצת לגמגם. חושב, אומר, גד, אלוקים זה אבא שלו, הרי זה הסיפור. בכל הנשים בעולם, הקדוש ברוך הוא החליט לעבר אישה נשואה, אשת איש. שמעתם? חסר רווקות? הרי מה זה אישה? אישה זה בעצם אינקובטור לילד. המין של הילד נקבע על ידי הזרע של האבא. יש הרבה בעלים מאשימים את האישה. כמה בנות? אני בן אחד לרפואה. בסדר, יש לנו 7 בנות. בן אחד! יש איזה אחד, הוא בא לבית חולים.
אז כבר יש לו כמה בנות. אז אמרו לו בסנוגרם, הפעם נראה שיש לך בן. ביום הלידה הוא בא ככה צוהל לבית חולים, סוף סוף, אתם יודעים, הוא כזה מין, איך אומרים, בוחרי גאה, סוף סוף יהיה לו יורש. הוא מגיע לבית חולים שם באמריקה, נכנס, אומרים לו, מה זל טוב? מסתכל, מה? נו? A girl! בת! מיד נמחק לו החיוך, עם היד שלו ככה, הוא נשאר ישראלי אחרי 20 שנה באמריקה, ככה עם היד, What do you mean girl? ככה צועק על האחות, מה את מתכוונת בת? אומרת בת, עכשיו היא לא יודעת את ההיסטוריה שלו, שיש לו כבר כמה בנות, היא גם לא ידעה שהוא בוחרי, מה היא תעשה איתו עכשיו האחות של הגויה? אומרת לו, what's the problem? אומר, מה? אמרו בבדיקה שזה בן. היא אומרת, אני מה? אני סך הכל בבית חולים עובדת. ככה הוא זועף. בסוף השאל נתנו כמה בנים. אחרי החמש בנות, בא לו ארבע בנים רצוף. נרגע. סוף סוף נרגע, מסתובב עם ארבע בנים שלו בשכונה הרגוע. יש איזה אחד, אשתו כבר היה לה חמש בנות, ועומדת ללדת עכשיו לידה שישית. היא מגיעה לבית חולים, הרופא נשים רואה שהיא מאוד מתוחה. עצובה, אומר לה, מה קרה? היא אומרת, אל תשאל דוקטור, אני חייבת שזה יהיה בן. אז הדוקטור אומר לה, את בתור אישה דתייה יודעת שזה לא בידינו, זה בידיו, לא? אז היא אומרת, כן, אבל מה אני אעשה עם בעלי? הוא לא מבין את זה. אז הוא אמר לה, למה? מה בעלך אומר? אומר, בעלי אמר לי, אם זה בת, אל תתקשרי להודיע לי ואל תחזרי הביתה. ככה הוא אמר לה. זה מצחיק, זה שהוא אשם בזה ומאשים אותה. אם כבר יש מישהו שאשם זה, הגבר קובע. בקיצור, אז האימהות במתח עכשיו. מה עכשיו יהיה? מה, אם לא יהיה לה בן, היא בצרה. איך היא תחזור הביתה? בעלה חמום מוח. אז הרופא אמר לה, תהי רגועה, אין לך מה לדאוג, אני אטפל בהכל, תירגעי. טוב, בכל זאת היא במתח, מגיעה הלידה, בסימן טוב ומזל טוב, מה נולד? צר לי לאכזב אותך, עוד בת. הרופא מתקשר לבעלה, סיפור שהיה, מעשה שהיה. הרופא מתקשר לבעלה, נגיד, נקרא לו אדון כהן. אדון כהן זה הדוקטור של אשתך, דוקטור כך וכך, כן? אתה צריך להגיע למשרד שלי בדחיפות. אני בבית חולים, קומה שלישית, חדר 301. מה קרה, דוקטור? הכל בסדר? אומר, חוששני שיש קצת בעיות, תגיע במהירות, זה דחוף. ההוא כבר מתעלף בקו, דוקטור, אל תפחיד אותי, דבר! אני לא יכול, זה לא בשביל הטלפון, אתה חייב להגיע אליי למשרד. ההוא תוך 20 דקות כבר היה שם. עלה על מדרכות, נכנס בהורדו, הגיע מהר לבית חולים, נכנס, בא למשרד של הדוקטור ככה, מה קרה? שב, שב, תירגע, שב. אומר לו, תשמע, היה סיבוכים בזמן הלידה, אנחנו לא מבינים מה קרה. נולד בן, כליה אחת גדולה, כליה אחת קטנה, רגל אחת קצרה, רגל אחת ארוכה, הראש מעוקם, אנחנו מקווים שעוד נצליח ליישר, אבל כרגע יש לו בלוטה בצד ימין, כן, אומר לו, וגם יצא משום מה מאוד צעיר התינוק, דומה לשימפנזי קטן. ההוא כבר... הוא עוצר את הדמעות, הוא אומר, ריבונו של עולם, עד שכבר בן, כזה עונש נתת לי. אומר לו הדוקטור, אני לדעתי, אתה אשם במה שקרה. אומר לו, למה? אומר, אתה הכנסת את אשתך ללחץ בהיריון, שאתה רוצה בן, בן, בן. מרוב לחץ ככה קרה, אז הלחץ משפיע על ההיריון. כל הסיבוכים וכל הנכויות שיש לילד הזה, והוא צריך איזה 70 ניתוחים. מה? 70 ניתוחים? הוא אומר לו, כן, אנחנו ננסה לה למתוח רגל אחת, לקצר את הרגל השנייה. הוא חשכו עיניו.
אומר לו, מה היה רע אם היה לך בת בריאה, אתה גם כן פרימיטיב, צועק לאשתך כאלה דברים, תראה מה עשית. אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי, איך עשיתי שטות כזאת, השם מעניש אותי. הדוקטור אומר לו, תגיד, ביני לבינך, אם היית עכשיו יכול להחזיר את הגלגל אחורה, כמה היית מוכן לשלם כדי שתיוולד לך בת בריאה? אומר לו, הייתי את הבית שלי נותן, מה השאלה בכלל? אומר לו, מזל טוב, נולדה לך בת בריאה, הוא צועק בבית חולים, מה אתה עושה? צועק, השתבח שמו, בת. מתקשר לאבא שלו, אבא, איזה נס, נולדה לי בת. אבא שלו, מה היה טמבל, מה בת? חודש אתה קודח לי בראש. הכל תלמוד, הכל יחסי, הכל בראש, מה אתה בוכה, השם נותן לך מתנה, אתה מתפנק. כן, בכל רם קצת. מה זה אישה בבריאה? כן. יש לזה כל מיני פירושים, במבחן המציאות המדע כבר הוכיח שהזרע של הגבר יש קרומוזון X, קרומוזון Y. דרך אגב, היום כבר הרופאים יכולים לקבוע מראש את מין העובר, רק זה נגד החוק. אז בכמה מדינות הקימו ועדות שאם בן אדם נגיד יש לו 4 בנות והוא עכשיו רוצה בן, אז מתירים לו, ואם יש לו 4 בנים והוא רוצה בת, אז מתירים לו, אבל לא מתירים לכל אחד, צריכים ועדה ובדיקה כדי לקבוע את מין העובר. הם כבר יכולים מראש לקבוע את מין העובר על ידי שמשחקים, אם זה חדר ימני, חדר שמאלי, יש עניינים בזה. בקרומוזונים הם מסדרים את מין העובר. השאלה היחידה, מה הקדוש ברוך הוא חושב על זה? כי הקדוש ברוך הוא לפעמים רוצה לתת לאדם עוד בן, כי זה התיקון שלו, ואלה באים ומתערבים ועושים את זה בת. זו שאלה באמת, איך הקדוש ברוך הוא... יש את השאלה לגבי שכפול בני אדם. הרי שכפלו כבשה, דולי, זעזעו את העולם, לקחו DNA של כבשה, עשו אותו דבר. אותו דבר. אז עכשיו, בחיות רואים שאפשר לקחת DNA ולשכפל אותם. השאלה אם בבני אדם גם כן אפשר לשכפל את בני האדם. לכאורה, בן אדם הוא 99.7% שימפנזה. זה ה-DNA של הבן אדם. אותו דבר כמעט לגמרי כמו הקוף. אז ממילא, אם קוף אפשר יהיה לשכפל, אז מסתם גם גוף של בן אדם אפשר יהיה לשכפל. רק מה ההבדל? שלחיות אין נשמה אלוקית, ובאיש יש נשמה אלוקית, ונשמה אלוקית מי מכניס? בורא עולם. ואי אפשר לאלץ את בורא עולם שאנחנו נקבע את התינוק איך הוא ייראה, ואנחנו נקפה עליו להכניס נשמה כדי שהוא יחיה. זה לא עובד ככה. אני לעניות דעתי לעולם אי אפשר יהיה לשכפל בני אדם. הקדוש ברוך הוא לא יסכים. למה? כי זה סותר את תכלית הבריאה. למה זה סותר את תכלית הבריאה? כי הקדוש ברוך הוא שמגלגל בן אדם לעולם בגלגול חוזר, מה אתם חושבים? זה מקרי איך שהבן אדם נראה? יש אחד נולד יפה, יש אחד נולד מכוער, יש אחד נולד גבוה, יש אחד נולד ננס, יש כל מיני, אצל אישה גם, יש יפה, יש פחות יפה. מה זה שהקדוש ברוך הוא בוחר לאדם פרצוף ומעצב לו את הפרצוף וכו'? מה זה? זה מקרה? סתם לפי המצב רוח של השם הוא מכניס כל מיני נתונים למחשב בשמיים והמחשב פולה תמונה? איך זה עובד? מה פתאום? אלא הקדוש ברוך הוא מעצב את הדמות של האדם לפי המעשים שלו בחיים הקודמים. למשל, אדם שהיה מופקר ועושה עבירות, אז עכשיו הוא עדיין צריך לתקן את זה, כי הוא לא תיקן את זה, אז רוצים לתת לו עוד הזדמנות. אז מה יעשו אותו, מכוער או יפה? חייבים לעשות אותו יפה. אם יעשו אותו מכוער, אז הוא לא יכול לעשות שום עבירות, כי כל אחת שהוא מתקרב אליה בורחת מעבר לכביש. צורחת הצילו, דש. כן? אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא חייב לעשות אותו יפה. עכשיו הוא יפה, היא באה אליו, How are you? Hey, how are you? How are you doing? What can I get you to drink? זה העולם, זה המציאות. אז עכשיו אלה יתחילו להחליט, משכפלים, פתאום העולם 7,000
שחקני קולנוע, כולם אותו פרצוף. איפה שאתה הולך, רואה אותו. זה הפרצוף של השחקן. מסתכל ימינה, הוא פה. שכפלים אנשים. עכשיו אנשים אין להם טקט. הוא לא שם לב שכבר יש 70,000 ריצ'רד גיר בעולם. הוא גם רוצה שהילד שלו גם ייראה ככה. לוקחים, DNA, מתחילים בשוק, מוכרים. כמה עולה ארנולד שוורצנגר? כמה ה-DNA של זה? כמה עולה ה-DNA של צביקה פיק? נהיה שוק מסחר. כל אחד רוצה איזה איך ייראה הילד שלו. גם אלה שלא קונים את ה-DNA שלהם עלולים להיפגע. מה עם חופש הביטוי? קיצור, נחזור לעניין. תשמעו טוב. קודם כל, חופש הביטוי, אין לך עבירה יותר גדולה מזאת בעולם. אין יותר גרוע מזה. מי נתן חופש ביטוי בתורה? איפה מצאנו חופש ביטוי? כל אחד מתבטא איך שבא לו. ממתי יש לאדם זכות להגיד דברים מסוימים רעים על מישהו, לספר עליו בעיתון אינפורמציה שאף אחד לא יודע, איזה עיתונאי חיטט לך בדואר, גילה עליך פרטים רפואיים, אתה מנכ"ל של חברה גדולה, הוא מתחיל לשחוט אותך, אדוני, אני גיליתי שאתה חולה, יש לך רק 6 חודשים לחיות, אם אתה לא תשלם לי מיליונים, מה אני עושה? אני מפרסם את זה לחברה שלך תתמוטט. זה מה שקורה היום. חופש הביטוי. אנשים כותבים דברים, רובם שקרים, או רובם ככולם שקרים, ואין פה, ואין, אף אחד לא פוצה פה. עכשיו תיקח מישהו שפרסם עליך שקרים באינטרנט, מה? יצחקו עליך. בבית משפט יצחקו עליך. יגידו, מה אתה מבזבז לנו עכשיו את הזמן? אז פרסם עליך איזה תגובה מעליבה. מה אתה? אם כל אחד יבוא עכשיו שפרסמו עליו תגובה, בית משפט לא ינום ולא ישן בית המשפט השלום ל-7,000 שנה, רק מתביעות של לשון הרע. אלא מה רואים מכאן? כל היסוד, כל החוקה, כל החוק בעולם החופשי המודרני, כולו מאלף עטף נגד התורה. התורה אומרת, אפילו אם האינפורמציה שיש לך על האדם היא אמת לעמיתה, 100% מה שאתה יודע עליו. אתה יודע עליו פרטים, הוא עשה דברים שלא יעשו, אין לך רשות לספר את זה לאף אדם. מה עם אשתו, מה עם הילדים שלו? חוץ מזה גם אתה יודע שישחטו אותו בתקשורת. בתקשורת כבר שופטים את האדם עוד לפני המשפט, כבר הוא קיבל עונש פי 1,000 יותר ממה שמגיע לו. נגיד שגנב איזה כמה עשרות אלפי דולר, נגיד. אבל כבר 6 חודשים מהבוקר עד הלילה כותבים עליו נעצות, המסכנים הילדים שלו, אשתו, ההורים שלו כבר קיבלו מחלת לב, כל האנשים שמסביבו נפגעו, הביזנס של אח שלו התמוטט וזה, גם אנשים חפים מפשע משלמים את המחיר. למה? זכות הציבור לדעת. מאיפה באה הזכות הטיפשית הזאת? מי החליט על הזכות הזאת? מי הוא זה ואיזה הוא שהחליט על כזה חוק נוראי? אני אומר, אם היה תלוי בי, אחד הדברים הראשונים שהייתי עושה, אם אני הייתי נבחר ציבור, נגיד בפוליטיקה, חס ושלום, אז אני, החוק הראשון שהייתי נלחם לשנות במדינה, זה שאף בן אדם לא יוכל להדפיס מילה אחת בתגובות באינטרנט, באף מקום, בלי השם האמיתי שלו. אין שמות מזויפים, ואין אנונימי, ואין כלום. אתה רוצה לכתוב, אתה חייב לכתוב את השם שלך. ואם תפגע מבן אדם, להקשיח את החוקים, הוא יכול לתפוע אותך על מיליונים, ואתה תפסיד את כל מה שיש לך. ואם הבן אדם יוכיח שהוא הפסיד בגללך מיליונים, או שהפסיד שידוך וזה, לעשות תקנון לכל דבר ודבר, ופתאום אתם תראו כמה פחות צרות ומחלות יהיה לנו במדינה. אתם לא מבינים, הכל פה ישתנה. הכל ישתנה, כל הצרות, כל הטרור, כל הסרטן, כל הבעיות, כל הגירושים, כל הסמים, כל המכת הסמים, הכל יתחיל להשתפר באורח פלא. כי כל הסיבה שאנחנו מקבלים את העונשים האלה, כי אנחנו רוצחים אחד את השני יום ולילה, כל הזמן, בפומבי. ועובדה, שיש פתאום קרבות, מלחמות, מלחמה, התקפות, פגועים, הרוגים, פתאום קצת מפסיק, כולם פתאום מתאחדים, אין לאנשים כל כך מצב רוח לרצוח אנשים היום באינטרנט, אז קצת נרגעים,
פתאום המצב מתחיל להשתפר, פתאום נהיה מן איזה, רק חלפה הסכנה, חוזרים איש את אחיו חיים בלעו. מה זה הדברים האלה? מי נתן רשות כזה דבר? מה? זה שהשם נתן לנו יכולת שיהיה אינטרנט, ואפשר משם לעשות הרבה דברים, לקרב יהודים, הרצאות, שיעורי תורה, כל מיני דברים שהם חיובים. אפשר להשתמש בזה בצורה חיובית. זה אומר שאנחנו ניקח את המתנה הזאת ונאבד כולנו את העולם הבא שלנו? זה מה שצריכים לשים עליו את הדגש חזק מאוד. בכלל, אנשים שקוראים לעצמם יראי שמיים, או דתיים, או חרדים, צריך מיליון פעם לחשוב לפני שהוא כותב אפילו שבח על מישהו באינטרנט. למה? אני אגיד לכם למה. הרבה פעמים אתה כותב, נגיד עכשיו יש כתבה על מישהו מסוים, ואתה רוצה לכתוב עליו דבר חיובי. אתה כותב, יצאת גדול, באמת כל הכבוד, אני גאה בך, אני תומך בך, מיד אתה מעלה את חמתם של כל הסונים של אותו בן אדם. ואתה מזמין אותם להתקפה חסרת תקדים. וכולם מתחילים לרצוח אותו, במה גרם לזה? התגובה שאתה התכוונת לטוב. שים לב מה קרה. לכן אני אומר, קודם כל דבר ראשון שצריך לעשות, אין כזה דבר להשאיר מילה אחת אונליין באינטרנט, בלי שידעו שזה ממך, שידעו כולם, זה אתה כתבת. והחוק צריך להיות ככה, יש להם הרי את ה-IP אדרס, את הכתובת של כל מחשב ומחשב, הם יודעים כל מחשב יש עליו שם. אתה כתבת, יודעים לאן להגיע. פגעת במישהו והוא תובע אותך, מיד למחרת, FBI, משטרה, שמים לך אזיקים על הידיים, תביעה נגדך בית משפט, אין מה לעשות. ככה צריך לעשות. אז אף אחד לא יפגע בשני. וכל אחד ישמור על הפה ועל הלשון שלו ועל הידיים שלו, והאווירה הכללית תתחיל להשתפר. כמעט אין היום אחד מסכן שהוא קצת מפורסם שלא שוחטים אותו באינטרנט. אם זה משחקן כדורגל ופוליטיקאי עד הרב הכי גדול. אנשים שכחו כבר מה עשו לחכם עובדיה 30 שנה. לעת זקנתו, לשנים האחרונות, עוד איכשהו במיוחד בלוויה, הוא הגיע לקונצנזוס שעשו לו מיליון איש כבוד. אבל מה קרה? שכחו ש-30 שנה לא הפסיקו לקלל ולגדף אותו וללכלך עליו בכל הארץ? לא מדבר על החילונים, מדבר על אנשים עם כיפות וציציות. היום מתקיפים אותו, הם מוצאים את הספרים שלו, מבזים אותם, פתאום באים ללוויה, נהיו חסידים גדולים. אבל מה עם זה? מה הולך פה? מה עם כל הביזיונות האלה? אתה לא מסכים, אתה לא חייב להסכים. כבר היו גדולי תורה שחלקו זה על זה. אבל מה עם הביזיונות במישור האישי? מה עם הגידופים? מה עם כל הדברים האחרים שממי נתן רשות לזה? בואו נעשה סיכום בדברים וניתן קצת זמן לשאלות. הסיכום הוא כזה, בן אדם שרוצה להיות עבד השם אמיתי צדיק, צריך תמיד לדעת, תיקון המידות זה כל האדם. אתה מתחיל, אתה גאוותן, אתה צריך להתחיל לעבוד על מידת הגאווה. אתה קמצן, אתה צריך להתחיל להתאמן בנתינת צדקה. כל יום אתה שם שקל, שקל, אחרי שבוע, שבועיים אתה שם 2 שקלים, אחרי עוד שבועיים אתה שם 5 שקלים, אתה מעט לאט מתאמן. כל פעם הכאב הוא קטן. עלית בקצת, עלית בקצת, עלית בקצת, עד שנהיית מאומן. נהיית מאומן, נהיית נדיב. זה דבר ראשון. דבר שני, תתאמן על מידת הגאווה. תתחיל להיות ענב. תתחיל לעשות דברים בסתר. תתחיל להחביא את עצמך. תפסיק לבקש כל הזמן קרדיט. זה אני, זה בזכותי, אני עשיתי, אני התחלתי, אני עזוב את אני, תשכח את אני. תתחיל לעבוד עכשיו, עזוב אותך, הכל מת השם, הכל השם, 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 השם. תוריד את אני מהתמונה, כשבחו לא סובל גאוותנים, גבל לב, אותו לא אוכל, כתוב. מי שגאוותן, כשבחו הוא לא סובל אותו. מה אתה רוצה? אתה רוצה להיות דתי שהשם לא סובל? או שאתה רוצה להיות דתי שהשם אוהב? לא סובל גאוותנים השם. מתאב גאוותנים. כתוב מפורש. אני והוא לא יכולים לדור באותו מקום. אם הוא נמצא פה, אני בורח. הוא נמצא שם, אני בורח משם. ממילא הגאווה היא נוראית. חוץ מזה שחזב כבר אומרים לך, הקינה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. רואים את זה במפורש, קנאה והתאווה והכבוד, אלה 3 המידות הרעות שהורסות בני אדם. אנחנו רואים לפעמים אפילו יכול להיות אחד שיודע הרבה תורה, הוא לא הצליח להתגבר על מידת הגאווה שלו,
לא הצליח על הקנאה וצרות העין ותחרות, שזה הכל נובע מגאווה, והתחיל לדבר ומדבר ויורה לכל הכיוונים ומעליב ונלחם ומשפיל, כל זה בגלל דבר אחד, אגו. היית מבטל את האגו, לא היה שום דבר מתחיל. כל זה, זה מתחיל מאגו, וזה דבר מוליך לדבר עד שחס וחלילה מגיע לשפיכות דמים בפועל. לכן צריכים להיזהר, אני אומר לכם, זה הדברים האלה, הם לא פחות חשובים משמירת שבת, מתפילין, מציצית. זה תיקון המידות, בשביל זה התורה ניתנה. תורה מלשון הוראה. הגאון מווילנה כבר אמר, תיקון המידות זה כל האדם. מה הועיל לך 70 שנה שמרת מצוות ונפטרת כעסן? זוהם. אי אפשר, אני זוכר שהייתי ילד, היה קיוסק מתחת לבית איפה שההורים שלי גרים. היה שם המוכר, היינו הולכים לקנות ממנו ממתקים וגלידות. אני זוכר, הייתי בא לשם, אם הייתי קונה גלידה, הייתי צריך ככה בשקט, בעדינות, לשים אותה לשולחן, והייתי אומר שיר למעלות שהוא לא יתפרץ עליי. ברוב שהוא היה עצבני, הבן אדם הזה, אי אפשר היה לזוז שם. עכשיו, אם חס וחלילה שינית את דעתך, נגיד, הוצאת את הגלידה, שמת את זה על הזה, ועכשיו אתה אומר לו, רגע, רגע, אני רוצה להחליף את זה לבננה במקום תות, הוא היה נותן לך מבט, שבוע לא היית יושן מרוב לחץ. איזה מבט רצחני, כל כך הוא היה מתעצבן. ואני עד היום, אני זוכר את הפרצוף שלו בתור הבן אדם הכי כעסן שראיתי בחיים. גם על שטויות, על כלום. זורם בצורה כזאת על כלום. אני חשבתי היום לעצמי, מעניין אם אשתו הצבנה אותו מה קרה לה. כמה אנשים כבר עברו אצלו, אצל האחד הזה. מי עוד? מסתם הוא לא חי כבר היום, כבר אז הוא היה מבוגר. אבל מה הנקודה? הנקודה, כמה זה חמור הכעס, כמה זה חמור. כעס, קנאה, תאווה, כבוד, כל הדברים האלו. צריכים לעבוד על זה. לא מספיק, רק זה, שם לעצמו פאות, שם לעצמו זה, נוסע לראש השנה לאומה, נוסע כל מיני דברים, נוסע לקברות צדיקים, במירון, רבי שמעון, בסדר. אתה רוצה קצת אקשן בחיים, בסדר. אם זה מה שמביא לך את האקשן, בסדר. אבל מה עם המידות? מה עם עבודה על המידות? כל הדברים האחרים הם פחות חשובים. הדברים הכי חשובים זה שאתה תהיה ירא שמיים לעולם, יהיה אדם ירא שמיים, בסתר, כבגלוי, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. אתם שומעים? פעם היה איזה רב, קראו לו השאגת אריה. שמעתם עליו? הוא היה גאון עצום, חריף מאוד, מאוד מאוד מאוד. והיה עני מרוד, מאוד מאוד עני הוא היה. ואז העולם היה שונה מהיום. היום אתה רוצה לדעת מי זה הרב ששמעת אותו כרגע ברדיו, איך הוא נראה, אתה מכניס בגוגל, מיד יוצאים תמונות שלו. זאת אומרת, היום כל רב שהוא אפילו לא מפורסם, רק נתן דרשה שניים, כבר יש תמונות שלו באינטרנט. כן? יכול להיות בן 20 בכלל. רק נתחיל אתמול לדבר, הנה כבר יש תמונות שלו. דרשה אחת שמת ביוטיוב, אתה כבר יכול למצוא איך הוא נראה. אבל אז זה לא היה ככה. אז אתה רק שמעת, יש אחד, קוראים לו הרמב״ם. אתה אין לך מושג איך הוא נראה. יש אחד, הגאון מווילנה, אז אתה לא ראית איך הוא נראה. עד כדי כך שאנשים היו מתחזים לרבנים גדולים. אחד בא לעיר, הוא אומר, אני השאגת אריה. שהוא היה חברותה של הגאון מווילנה, בדור של הגאון. הגאון מווילנה שכר אותו בכסף שיגיד לו מוסר. בכסף. אמר לו, אם אני לא אשלם לך, אתה לא תהיה רציני. עכשיו אני משלם לך, אתה לא יכול לגזול. אתה חייב להגיד לי מוסר. אז יום אחד, המגיד מדובנה האמיתי מגיע לעיר, והוא רואה איזה ציור מישהו צייר, איזו הודעה בשבת, בבית הכנסת הגדול, אחרי התפילה, המגיד מדובנה, הדרשן המפורסם, ששמו הולך בכל העולם, ימסור דרשה. אומר המגיד מדובנה האמיתי, אני לא אמרתי לאף אחד שאני בא לעיר. איך הם ידעו מה אמר? יש פה מושי רוח הקודש, כבר סידר לי דרשה בלי להגיד לי, מה הולך פה? אמר, מעניין מי זה, המתחזה. טוב, בא לשבת, יושב בבית הכנסת, רואה איזה מתחזה, נותן דרשה בשמו, והוא לא אומר כלום. יושב, שומע, מקשיב. לקראת הסוף, 5 דקות אחרונות, הוא אמר איזה משהו, פתאום המגיד מדובנה אמר, מחילה,
מה שעכשיו אמרת זה לא נכון, כך וכך כתוב וכך וכך, זה הפוך. אז הוא התחיל לענות, הוא ענה לו חזרה, הוא עונה לו, אז פתאום הוא שואל אותו מי כבודו? אומר לו, אני המגיד מדובנה. אומר לו, איך אתה המגיד מדובנה? אני המגיד מדובנה. אני, לא נכון, אני, לא נכון, אני. אבל הקהל התחיל להיות מבולבל. אז המגיד מדובנה האמיתי אמר, תיקחו שני פסוקים שאתם רוצים מהתנך, איזה שני פסוקים שאתם רוצים, תגידו לי ותגידו לו, ואנחנו צריכים לעשות דרשה של חצי שעה ולקשר ביניהם, בין שני הנושאים, שיהיו מתאימים בדרשה אחת. וידעו שזה רק הגאון המגיד מדובנה יכול לעשות. אז נמנו להם שני פסוקים, הוא התחיל לגמגם, בסוף התברר השקר. אז שאלו אותו, כבוד הרב, למה ישבת שעה וחצי ולא אמרת כלום? רק בסוף קפצת. אומר, כל עוד הוא אמר דברים של טעם, דברים שהם אמת, מה אכפת לי אם זה אני או לא? העיקר אנשים שומעים, חוזרים, מתחזקים, בסדר, אבל כשתחיל להגיד שטויות, בשמי, זה אני פוחד כבר, מה, יגידו הגאון, יגידו מדובנה אמר, יבואו אליי. אבל כל עוד אמר בסדר, תראו איזה מידה של ענווה הייתה לו. בן אדם אחר היה יכול לשבת 10 שניות שם ולהקשיב למתחזה שמדבר בשמו? אפשר היה כזה דבר היום, מישהו שיסכים כזה דבר? זה מראה לכם על הענווה של הבן אדם, הענווה. אז השאגת אריה, הוא היה עני מאוד. יום אחד הוא הגיע לאיזה עיירה, ואין לו איפה לאכול בשבת. הוא נשאר בבית הכנסת ערב שבת, והרב שואל אותו, יש לך איפה לאכול? הוא לא יודע מי הוא. אומר לו, לא. אומר, תבוא אליי לשבת. אז הוא בא לבית של הרב, הרב אמר לו בסעודה, יגיד איזה דבר תורה, אז הוא אמר לו דבר תורה. טוב, הרב אומר, מה שהוא אמר מופיע לי בספר פה של השאגת אריה, אבל הוא לא נתן לרב קרדיט. זה לא סימן טוב שאדם אומר דבר תורה ממישהו אחר ולא נותן לו קרדיט. בוא ננסה אותו מחר בבוקר. למחרת בבוקר הוא אומר, תגיד בבקשה דבר תורה, הוא אומר לו דבר תורה, הוא אומר, מעניין, גם זה לקוח מאותו ספר, ועוד פעם לא נתן לרב קרדיט. אמר, אני אתן לו צ'אנס אחרון בסעודה שלישית. סעודה שלישית, אומר לו, תגיד בבקשה עוד פעם דבר תורה, עוד פעם אומר לו בשם השאגת אריה. הרב כבר לא יכול היה לסבול את זה. אומר לו, מכילה, אני מאוד מצטער, אנחנו אכלנו אותך, השקינו אותך פה בשבת, טיפלנו בך, והרגשנו לך לתת דברי תורה, 3 דברי תורה שונים נתת, כולם לקוח מספר שאגת אריה, ואפילו פעם אחת לא אמרת שזה משם. הנה אני אראה לך. עולה, הוא רץ מהר, הביא ספר, כולו מקריחת אור, עבודת יד, כמו שהיה אז בזמנם. ספר ממש ככה מפואר. הוא פותח את הדפים, אומר לו, אתה רואה מה שאמרת אתמול? תראה פה, מילה במילה. מה שאמרת היום בבוקר, תראה כאן מילה במילה. מה שאמרת עכשיו, הנה, כל 3, תודה שלקחת את זה מהספר הזה, תודה. אז הוא ירד לו דמעות, אומר, ריבונו של עולם, בספרים אני נראה הרבה יותר מכובד מבחיים. ההוא, הרב שמע ככה, אומר לו, מה אמרת? הוא אומר, תראה איך שמתם אותי בתוך כריכה יפה, מאור, אני אין לי מה לאכול, הולך יחף ברחוב, אני מרוד, אבל תראה בספרים איך אני נראה מכובד. אומר לו, אתה שאגת אריה? הוא מסכן, הרב הזה התעלף. הענק שבענקים אכל אצלו בשבת, ואפילו לא אומר לו, אני הרב הענק הגדול, לא כמו היום, שם כפתורים, מהר רץ, מביא 2 שמשים, שבטעות לא מישהו יפספס מי הוא. כן? יש כאלה כבר אוטומטית, נכנסים לבית הכנסת ישר, הולכים למזרח. מתיישר מיד הרב. איך אמן אמר, איך אחשוורוש אמר לאמן, היה לכבוש את אשתי גם אתה רוצה, והשם לה על המיטה כבר. עוד רק נכנסת ורואה אותו יושב על המיטה של אסתר. מה הנקודה? צריך ענווה, ענווה. הצדיקים הגדולים, תראו, היה בדורנו הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל. איזה ענק בתורה ובקבלה, ואיזה ענב. הוא הולך ברחוב, אף אחד לא היה יכול בחיים לדעת שזה בכלל רב, שלא לדבר על גדול הדור. עלה לאוטובוס, הנהג בירושלים זרק לו מגבת. היי, חביבי, נקה לי שם את המראה. אתם מכירים את המראות הגדולות של האוטובוס?
תאר לך עכשיו איזה מחזה, אתה יושב באוטובוס, הולך, חכם עובדיה זצ"ל, והוא זורק, הוא לא ידע מי הוא, זורק לו את זה, אומר לו, חביבי, תנקה לי את השמשה, ועומד ומנקה לו את השמשה. אז זה אותו דבר, פחות או יותר. אז הוא ענה, עמד וניקה את השמשה, אז אנשים באוטובוס התחילו לצעוק על הנהג, תתבייש לך, מה זה, זה גדול עולם, זה אב בדין, לא. עכשיו הנהג אומר, מה אני אמור לדעת? אני רגיל, הרבנים לובשים בגדים ככה, שמסגירים מי הם, מה? אני יכול לדעת שזה רב? רב שרעיין, לבוש רגיל, ג'קט קצר. אז הנהג לא ידע. אבל הוא, הענווה שלו, פעם אחת הוא בא לישיבה, הייתה חתונה של תלמיד, אומר, יש מישהו שהולך לחתונה? אז אחד אומר, כולם הלכו כבר, כבוד הרב. אז הוא אומר, ואתה איך הולך? הוא אומר, אני הולך, אני הולך. הוא אומר, יש לך מקום בשבילי? הוא אומר, יש לי וספה, כבוד הרב, וספה. אומר לו, מה זה וספה? אומר לו, קטנוע כזה עם סירה. פעם היה עם סירה, הזקנים פה יגידו. היה עם סירה פה. הוא נוסע על האופנוע והסירה דבוקה, ככה עם עוד גלגל בצד. עכשיו הוא לא ידע מה זה. אומר לו, זה נוסע? אומר לו, כן. אומר, יש מקום בשבילי? אומר, כן, אבל זה, אתה יודע, זה פתוח. אומר, נוסע? הוא לא מבין מה הנהג רוצה. אומר, כן. אומר, אז בוא נלך. נו, מצווה לשמח, חתן וכלה. הוא מגיע עכשיו, יושבים, הוא מושיב אותו בווספה. התחילו לנסוע בירושלים, פתאום כל אנשי ירושלים, אמא, חכם בן ציון, תראי. חכם אבא שאול, תראה, אבא, כבוד הרב, שלום. פתאום מסתכל, פתאום הוא קלט, הוא צעק לנהג, תעצור! הנהג נעצר וסכן. הוא ירד מהווספה והתחיל לבכות. הוא היה עומד ברחוב, בוכה ככה, בוכה. אומר לו, מה קרה, כבוד הרב? אומר לו, אני לא ידעתי מה זה וספה, עכשיו אני רק הבנתי. אני אב בית דין של ירושלים, עשיתי חילול השם, אנשים עכשיו צוחקים, אומרים, הרב ישב פה בווספה, אני... הענווה שלו, הוא לא הרגיש שיש פה איזה בעיה. אבל אנשים, היי סוסייטי, וספה בשבילם זה בדיחה. וספה פתוחה, מושיב את הרב בווספה, זה בדיחה, מי יעיז לעשות כזה דבר היום? אבל הענווה שלו, הוא לא הבין, הוא לא הבין שמשהו זה לא בסדר. אני מכיר איזה מישהו, איזה דרשן, שהוא רצה לבוא לתת דרשות באמריקה, הוא ביקש ממישהו שיסדר לו, והוא אמר לו, תדאג לשלוח לי לימוזינה לשדה התעופה. אז הוא אמר לו, כבוד הרב, אומר לו, לא, לא, אני באמת רציני. חשב שזה בדיחה, מסכן ההוא. לא עזב אותו עד שלא שלח לו לימוזינה. לא הסכים לבוא באותו רגיל. הבנתם מה זה גאווה? חייב לימוזינה. הוא רוצה להיות אובמה. אז מה, מה אתה אכפת לך עכשיו שטויות האלה, איזה מכונית, איפה אתה יושב, מה זה השטויות האלה? בן תורה שיהיה ככה? מה עם כבוד התורה? מה עם האנשים שמרחלים ומדברים? מה עם זה? אני אספר לכם סיפור ונסיים בזה וניתן לכם זמן לשאלות. יש איזה ראש ישיבה פה בירושלים של אמריקאים, הוא נוסע כל חודש-חודשיים לאמריקה לאסוף תרומות, לקיים את הישיבה שלו. יושב בישיבה אצלו איזה תלמיד שהוא בן של איזה מיליארדר מארצות הברית. והאבא של התלמיד הזה הוא נותן צ'קים להרבה הרבה ישיבות. הראש ישיבה הזה כבר כל שנה שולח מכתב לאבא ואומר לו, כותב לו, תעזור גם לנו, והוא לא שולח לו כלום האבא. הוא מתפלא, אומר, האבא של התלמיד הזה נותן לכולם. למה לבית ישיבה של הבן שלו לא נותן כלום? מה ההיגיון פה? היה צריך להיות הפוך. כל המקומות תיתן, פה תיתן כפול. הראש ישיבה אומר, תראה, אם הוא חושב שאנחנו לא טובים, הוא לא ישלח את הבן שלו לפה. אז מה הולך פה? הוא לא מבין. בינתיים אשתו של הראש ישיבה הזאת, היא כבר תלמידה חכמה, ברוריה, היא באה לבעלה, אומרת לו, רב מוישה, נו מה? אומרת, למה אתה לא טס פרסט קלאס? אומר לה, מה פרסט קלאס? פרסט קלאס עולה פי ארבע. אומרת לו, אז מה? כבוד התוירה. מה עם כבוד התורה? מה? אתה ראש ישיבה חשוב, מה, אתה לא תיסע פרסט קלאס? אומר לה, תראי, מה אכפת לי באמת לשבת קצת צפוף?
חבל על הכסף, במקום 4,000 דולר, אני משלם רק 1,000 דולר כל נסיעה, זה חיסכון גדול. היא אומרת, לא, לא נכון, אני לא מסכימה איתך, זה כבוד התורה, אפילו יעלה 10, אתה צריך לקחת בשביל פרסט קלאס. עכשיו, הוא לא מסכים עם אשתו, ברוך השם, יש לו יראת שמיים לרב הזה, הוא ראה שאשתו מאוד חורה לה, אז היא אמרה לו בסוף, אתה יודע מה, אולי תנסה לקבל בחינם, שיעלו אותך, כי תגיד להם שאתה כל חודש טס, אם יש להם מקום פנוי, שיעבירו אותך לשם, אולי יסכימו. באמת הוא מגיע לדלפק, אומר, אני טס איתכם כל חודש כבר הרבה זמן, אולי יש לכם מקום מקדימה, בביזנס קלאס בשבילי. אז בדקו, אומרים, אתה באמת נוסע מתמיד, טק טק טק, נתנה לו, בבקשה, תהנה. שמו אותו בביזנס קלאס. בקיצור, הוא ישב, איך אומרים, טעמו כי טוב הביזנס קלאס. עם האוכל בא התאבון, כבר פינקו אותו וקורסה, ואין אף אחד לא מטריד אותו, והוא לא צפוף, ממש נהנה מהטיסה סוף סוף. פעם הבאה, לא צריכים כבר לדבר, הוא רץ מיד לדלפק, אולי תנו לי ביזנס קלאס, אני טס כל חודש, טק, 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 אדוני, אתה צודק, אתה מתמיד, נתנו לו כרטיס. פעמיים. פעם שלישית, הוא מגיע, בודקת, מצטערת, אדוני, הטיסה מלאה עד אפס מקום היום. לא, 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 אין כזה דבר, את חייבת למצוא לי משהו בביזנס קלאס. אני טס אתכם שנים כבר כל חודש, אין לכם לקוח יותר ממני, תמצאי. אדוני, כל המקומות תפוסים, הכל מחור. תקראי למנהל, בבקשה. המנהל מגיע, כן, מה אפשר לעשות, לעזור לך, אדוני? תשמע, אני ראש ישיבה חשוב מירושלים, אני טס איתכם כל חודש, כבר שנים רבות, ואתם נותנים לי תמיד ביזנס קלאס בלי שום ויכוחים. מה קרה פעם, פתאום? חייב שיהיה איזה אחד מקום. הוא בודק, רק שנייה, אדוני, אני אבדוק. אנחנו ממש מצטערים, מכרנו את הכל. אם יהיה איזה ביטול, אני מבטיח לך, אתה הראשון שאני אקרא לך. הוא ככה, חרב עליו עולמו. הסתובב, אבל וחפוי ראש, הולך לכיוון המטוס. עכשיו זה סיפור אמיתי שקרה, תראו מה זה. הוא אבל וחפוי ראש, עולה על המטוס ככה מאוכזב, מסתכל על אלה בביזנס קלאס בקנאה, אומר, וואו, איזה סיוט עכשיו לשבת שם ככה צפוף. איך שהוא בא להיכנס, איזה חרדי יושב בביזנס קלאס, הוא קם, ראה אותו, כבוד הרב, נעים מאוד, קוראים לי כך וכך. מי זה? אבא של הילד, העשיר. לוחץ לו את היד. אומר לו, נעים מאוד, סוף סוף אנחנו נפגשים פנים בפנים. אומר לו הרשיר, אני יודע מה אתה חושב. אומר לו, מה אתה יודע? אומר לו, אתה בטח חושב שש שנים, אתה שולח לי כל שנה מכתב לתרומה והתעלמתי ממך שש שנים, נכון? אז הראש ישיבה אומר לו, יפה, אתה קורא מחשבות יפה. זה מזכיר לי איזה אחד, עזב את הישיבה, תכף נחזור לסיפור. נלחץ רגע פוז ככה. אז אחד עזב את הישיבה ועבר לישיבה של רב אחר. אז הרב שלו הראשון אוכל את הלב, רואה את התלמיד המובחר שלו בישיבה השנייה. כל יום רואה אותו הולך עם הראש ישיבה השני, מחזיק לו את היד, לומדים ככה. הוא ככה נצרב לו הלב, אומר, אני גידלתי את הילד הזה, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. יום אחד נתקל בו ברחוב פנים בפנים. אומר לו, תגיד, אהלה, כן. אומר, תגיד, מה מצאת בגנאי שעזבת אותי והלכת לישיבה של הרב ההוא? מילא, אולי הוא טוב, אבל מה, הוא יותר טוב ממני? מה יש בו שאין בי? אז הוא אומר לו, כבוד הרב, אל תיפגע, תיקח את זה אישית. שמה הוא יודע ללמד איך לקרוא מחשבות. בגלל זה עברתי. אומר לו, לקרוא מחשבות? אין כזה דבר, מי יכול לקרוא מחשבות? רק השם חוקר כליות ולב. אומר, לא, לא, זה עובד, הנה, הוא לימד אותי איך לקרוא מחשבות, אני יכול להגיד לך עכשיו מה אתה חושב. נו, תגיד. מסתכל עליו, אומר, אתה עכשיו חושב, שיביתי השם לנגדי תמיד. אומר לו, הראש ישיבה, לא נכון. אומר לו, אתה רואה? זה למה עזבתי אותך.
לא נכון, אתה רואה? אני מחפש אחד שהביתי אשר לגדי תמיד. לא מחפש אחד שעסוק בפוליטיקות, בביזנס, בטיולים. מחפש אחד שהקדוש ברוך הוא לנגד עיניו. אז עברתי למקום אחר. טוב, נחזור לעניין. אז הרב עלה עובר בביזנס קלאס, קם לו הגביר, נעים מאוד, טוב. אומר לו, אתה בטח חושב למה אני שנים מתעלם מהמכתבים שלך. אומר לו, נכון, איך ידעת? אומר לו, אני אספר לך מה קרה. במכתב הראשון ששלחת לי לפני 6 שנים, מיד, בלי היסוס, כתבתי לך צ'ק של 10,000 דולר. הנחתי את זה על השולחן, נכנס ראש ישיבה אחר אליי למשרד, ככה הציץ בצ'ק, אומר לי, תגיד, אתה שנותן לרבנים צ'קים, מה אתה נותן להם? כדי שילמדו וילמדו תורה, או כשייסו בביזנס קלאס וישרפו את הכסף? עניתי לו, בטח שילמדו תורה וילמדו תורה. מי רוצה לתת את הכסף שלו שיתבזבז על ביזנס קלאס? רוצים שהכסף ילך לתורה. אומר, אני במו עיניי מעיד עכשיו אליך שאני ראיתי את הרב הזה טס ביזנס קלאס. איך ששמעתי ככה, הוא יצא, קראתי את הצ'ק. אבל עכשיו, במו עיניי, אני רואה שאתה בדרך לאקנו מבפנים. הקרק, רק רגע, אני חייב לתקן את הטעות שלי. הוציא פנקס צ'קים, מה זה שהיה? 6 שנים, 10,000 דולר, כתב לו צ'ק, 60,000 דולר, מכילה, סליחה, חפרה, מה, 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 תן לו את הצ'ק. אבל ששיבה אומר, תודה רבה, מחול, מחול, מחול. נכנס בפנים, האבלות והראש החפוי התחלפו בחיוך צוהל, כל הטיסה הוא זז ככה בשמחה במטוס. עכשיו זה הסיפור, ככה היה באמת, מעשה שהיה זה המעשה שקרה במציאות. עכשיו תראו מה זה החיים של הבן אדם. מה היה קורה אם היה להם מקום אחד בביזנס קלאס לאלעל באותו יום? היו מושיבים אותו והגביר היה רואה, אומר, תראה את החצוף הזה, טס ביזנס קלאס. והוא אישית בפניי צדק, איזה מזל שאני לא שורף את הכסף שלי עליו. ולא היה אומר לו בכלל מי הוא. הוא היה יושב בפינה שלו, זה היה יושב שם, יורדים מהמטוס, נגמר. עכשיו הראש ישיבה הזה היה אומר, איזה בר מזל אני, איך השם אוהב אותי, תראו איזה השגחה, פעם שלישית ברציפות, השם סדר לי ביזנס קלאס חינם, אני צדיק. כל הכבוד. ככה הוא חושב לו בראש. איך השם, תראה איזה השגחה, תראה איך הקדוש ברוך הוא עוזר. אני לא רציתי לשרוף כספי תרומות על ביזנס קלאס, השם מסדר לי בחינם. עכשיו הוא בכלל חי בדמיונות. הוא בכלל לא יודע את המחיר שהוא משלם על האפגרייד הזה שנתנו לו. הוא לא יודע, אם הוא היה מקבל את זה, הוא היה יודע שזה עלה לו 60,000 דולר? מתי הוא היה מגלה? בעולם האמת. אבל אז כבר היה מאוחר. ככה זה אנחנו, רצים אחרי כל מיני תענוגות, משיגים אותם בסוף. כמובן, בשם הדת, בשם האמת, מה? זה רצון השם, מה? אז במילה שאנחנו משיגים אותם, אנחנו לא יודעים מה המחיר שאנחנו משלמים עליהם. מאיפה אתה יודע כמה השם חייב אותך על התענוג הזה? אתה לא יודע. קנית לעצמך איזה מרצדס מפוארת, הנוסע כמו טווס בחוצות העיר, ככה, כל מקום, מוזיקה פול ווליום, כולם מסתכלים. מאיפה אתה יודע עכשיו מה אתה מפסיד בגלל זה? אולי השידוך שלך הלך בגלל זה. הרי לכל דבר בחיים יש מחיר, מה אתה חושב? אין דבר אחד שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם בחינם, אין. לא שכר ולא עונש בחינם. עונש בא על עבירות, אין איסורים בלא חטא. עונש בעל עבירות, שכר בעל מצוות. לאף אחד לא נותנים פרס שיש לו עיניים יפות. אף אחד לא קיבל פרס בגלל הקרחת היפה שלו. זה לא עובד ככה, חביבי. אתה מקבל פרס על מה שהשגת בעמל. מה שנולדת איתו אין פרס. מה שקיבלת מאבא שלך מתנה אין פרס. מה שחבר שלך נתן לך אין פרס. על מה יש פרס? על מה שהזעת, למדת, הבנת סוף סוף את הסוגיה, השקעת. היית בדרך לכדורגל מטופש או לאיזה סרט לא צנוע, מישהו נתן לך איזה שיחת מוסר על הדרך, הסתובבת, נכנסת לישיבה במקום. על זה אתה מקבל פרס.
באת לשיעור תורה, אתה מקבל פרס. היום בעידן האינטרנט ובעידן שכל ההרצאות משודרות או חי או למחרת הם כבר באינטרנט בחינם, אז לכאורה שאלה באמת למה בכלל צריך לבוא לשיעורי תורה? יש לך את זה על מגש, אתה בא הביתה, אוכל, מתקלח, מבלה קצת זמן עם האישה והילדים, הם הולכים לישון, יש לך עוד איזה שעה, שעתיים עד שאתה נרדם, אתה יושב עם המחשב במיטה עם האוזניות, תענוג, תסתכל על הדרשן האהוב עליך, נהנה, עוצר, קם לשירותים, חוזר, מביא אבטיח, מביא ענבים, ככה, הולך, אתה מרוכז, יש לך הפסקות, מה יכול יותר טוב מזה? מה עכשיו לבוא, ראשון לציון, מתנס, אולם NBA, מה? מה עכשיו, אני חנייה, קר, חם, לא? עכשיו אני רוצה שתגידו לי בבקשה, למה לבוא לשיעור? זה פי 1,000 לפחות יותר משתלם מלראות ההרצאה בשידור מוקלט במחשב. פי 1,000 לפחות, אם לא פי מיליון. עכשיו אתם תגידו לי למה. כן. באתי להכיר אותך, אשתי חזרה בתשובה בגללך. בזכותך, לא בגללך. בגללך זה משהו רע. בבית קשר, שומר שבת, אני לא חזרתי בשבת. עכשיו אנחנו מתבייתים עליך. איפה הדיסקים? התחלתי לעבוד. לא, לא היא, אתה, תורה ומדע בשבילו. נו, נו, בסדר. אני רוצה להגיד, היה חשוב לי שהיא תראה אותך. אני באתי כדי לראות מי שיגע אותה. נהה. שיגע אותה? מה אתה אומר? היא נכנסה בזה מאוד מאוד חזק, היא מאוד רגועה, יותר שלווה. הנושא של אני באמת נעלם. יפה מאוד, התורה היא כוח עצום. אני משתדל מאוד לשמור את הבית, שלום בית זה דבר חשוב, אז אני משתדל מאוד שיהיה שבת כמו שהיא רוצה וזה, אבל אני ממשיך בחיי, אני לא נוסע בשבת, אני שומר עבורה. אני אגיד לך משהו, שמע טוב. אני מציע לך עצה, קודם כל כל הכבוד לה, באמת כל הכבוד, ולך גם כל הכבוד, קודם כל שאתה לא רב איתה ואתה נותן לה חופש פעולה, זה כבר מגיע לך על זה ישר כוח גדול, זה א', דבר שני, אתה לא פחות חשוב מנה, אתה יהודי, היא יהודיה, כולנו בנים של השם. יש לי כאן סרט, קשה מאוד להישאר חילוני אחרי שרואים אותו, מאוד מאוד קשה, זה, אני אומר לך, זה ממש צריך, אין לי הסבר איך אפשר להישאר חילוני אחרי שרואים אותו, הוא נקרא תורה ומדע, תראה אותו, זה סרט ארוך, יש לו שלושה חלקים, אחרי שאתה תראה אותו, אני מבטיח לך, לא יהיה לך שום צל של ספק. א', שיש בורא לעולם, ב', הוא מנהל את העולם, משגיח על כל פרט, ג', התורה היא ממנו, היא התקבלה לעיני מיליוני עדים, כל התורה שבעל פה שעבר מרב לתלמיד, גם כן הכל ממנו. עוד התברר לך בסרט שיש חיים אחר המוות, עוד התברר לך בסרט מה תכלית החיים, למה בכלל באת לעולם, מה הבורא שם אותך פה, נותן לך חמצן ואוכל וכסף וכל מה שיש לך, למה הוא נתן לך את כל זה? הוא לא נתן לך את זה בגלל העיניים היפות שלך או בגלל שאתה גבר גבוה. זה לא עובד ככה. הוא נתן לך את זה והוא מצפה למשהו בתמורה. ואסור לך ולי ולו ולכולם פה למעול במשימה שהוא שלח אותנו לעולם עבורה. אם אנחנו נמעל במשימה, יש לזה מחיר ויש לזה השלכות. אם לא היה לזה מחיר והשלכות, הייתי אומר לך, אתה יודע מה, אני מסתפק בזה שתניח לאשתך, שתהיה צדיקה, ואתה תעשה מה שבא לך, העיקר אל תפריע לה, הייתי שמח. הבעיה פה, שאני לא יכול לעשות את זה, למה? כי אם אני עושה את זה, אין אכזר יותר גדול ממני. ברגע שאני אתעלם ממך או מכל יהודי אחר, אז בעצם זה מידת אכזריות, למה? אם הייתי רואה אותך חלילה טובע בנהר, אז מה הייתי אומר לך? מסור דרישת שלום לדגים שם. אז מה היו אומרים עליי? משוגע זה, זה צריך אשפוז. זה או רוצח או משוגע, אחד מהשתיים. יש מישהו שהיה סולח לי על זה, שהתעלמתי ממך ונתתי לך לתבוע? לא. עכשיו, תביעה בעולם הזה, בן אדם חי 70-80 שנה פה, אז נפטר גיל 60. נו, בסדר, הפסיד 10 שנים. זה לא כזאת טרגדיה. אבל
אדם שחי נגד חוקי הבורא, יש מציאות שביום פטירתו, אחרי המשפט שלו בשמיים, הוא מאבד את כל הנצח של הנשמה שלו. ואז זה בעיה רצינית. למה? כי המחיר הוא קשה מנסו. איך אמר קין? גדול אבוני מנסו. אי אפשר אפילו להחזיק את האבון שלי אחרי שרצח את אבל, פתאום הוא הבין מה הוא עשה. גדול אבוני מנסו. עכשיו למשל על שבת, אתה יודע מה זה שבת? רוב האנשים לא יודעים מה זה שבת. הם חושבים שזה סתם יום מנוחה, לישון, לנוח, לטייל. הם לא מבינים שזה בכלל עניין רוחני לנשמה. כתוב, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ברית נצחית, ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. הסימן, הדבק, ביני לבין בני, לבין בני ישראל, זה השבת. אות היא ביני וביניהם. אז מה קורה פה? אחר כך מיד עוברים להשלכות. מי שמחלל את השבת, מחלליה מות יומת. מות בעולם הזה, הזמני, ויומת לחיי הנצח. אין סתם כפל לשון בתורה. ומיד מה כתוב אחרי? ונחרטה הנפש ההיא מישראל. אני קורא את הנשמה הזאת, או פעם אחת כתוב, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. זאת אומרת, יש בחור מצעיר בתורה, מי שלא שומר את האות, יפסיד את כרטיס הכניסה שלו לחיי הנצח. המחיר הוא, אין מילים לתאר מה המחיר של אחד שמחלל שבת. אין מציאות כזאת. אם חילוני, כל חילוני היה מבין מה ההשלכות של חילול שבת, אין אחד שהיה מעיז להישאר מחלל שבת. אחד לא היה מעיז. ועובדה, במשך כל השנים, כל מי שראה את...